<ש> שלום לכולם ולכולן. בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגש הזה. שיהיה לנו כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר. לי קוראים שי צבן, אנחנו על פניו במפגש מספר 5. הוא עושה סוגיות מדידה, בעיות מדידה, משהו עם מדידה א', אנחנו רוצים לקפל את הישורת האחרונה של מיסים על ההכנסה, לפתור עוד תרגיל גדול ביחד בקצב שיא הפעם, כי אנחנו כבר מיומנים. You have the skill, my man. If you have the skill, you have the drill, if you have the drill, you have everything in this world. Can... ולכן, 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 חייבים מדי פעם אנגלית. ולכן, אנחנו נשחק מעט עם תרגיל מסכם בהקשר הזה. ונראה לאן לזרום עם סוגיות משלימות, זה הכל. החל מהמפגש הבא אנחנו מתכננים לעבור לנושא הבא, הנושא שנועה הכי אוהבת, מלכ"רים. ולכן אנחנו נטוב שאלה על שמה כמו שהיא ביקשה. ביקשתי שאלה קלה. באהבה גדולה, נועה. אז כך זה יהיה. ועם הדבר הזה אנחנו יוצאים לנו לדרך, בואו נראה. שי, איפה, איפה התרגיל, איפה זה? יש לי כאן מלא דברים. אני לא מצליח למצוא שום דבר בעולם הזה. יס, yes. בואו נראה אם אנחנו תותחים בו. אבל לא יודע למה, אחי, בזמן האחרון עושה לי צרות כשאני מנסה לשתף, ואני מפחד שנשתף משהו מפליא. טוב, זה מה יש. התחלנו כבר במפגש הקודם באלכנדרומן, אני רוצה להמשיך בהקשר הזה, רגע, נגדיל קצת את המסך, יופי, ועם זה אני אצא לי לדרכי. כאשר אני אומר את הדבר הבא, קודם כל, כולנו כבר יודעים, נכון? יש לנו כמה תוצרים מוגדרים היטב בשאלות הקשורות למיסים על ההכנסה. התוצר הראשון, דו-חתמה. התוצר השני, יתרות מיסים נדחים. התוצר השלישי, תנועה במיסים נדחים, שבעצם משקפת את הוצאות המס הנדחה וסוגרת לנו את הדיון. כבר במפגש הקודם התחלנו לדבר על הסוגיה של הפרשה לאחריות, והצגנו את המיסים הנדחים בהקשרה. אבל אני רוצה, בגלל שאנחנו מבחינתנו תמיד מתחילים מסקרץ', כשאנחנו מתחילים מפגש חדש, להתחיל לרגע מהמבנה הכללי, בסדר? אז שאלת מבחן, בנושא הזה, מיסים על ההכנסה, תמיד תתחיל בדוח התאמה ריגרדלס לסוגיות הספציפיות שבהן נדון, ולכן אם זה בסדר מצדכם, בואו לרגע נלך הצידה ונציג את המבנה הכללי של דוח ההתאמה, לפני שנחזור לדיון בכל סעיף ומשמעותו, כדי לשבץ את תנועותיו, אוקיי? זה מקובל עליך? כן. אז בואו נעשה את זה, או כמו שנועה אוהבת, let's begin. אני כותב כאן, אה, אני כותב כאן דוח התאמה למס, לשנה הרלוונטית. אני כאן אה, יצרתי כאן שנה אחת ספציפית, אינני יודע איזו. אני לא יודע לאיזה לא גודל אני יכול להקטין את זה שעדיין תקראו את זה, זו דילמה גדולה תמיד מצידי, אבל זה כמובן מופיע גם באתר למי שרוצה להוריד את זה לעצמו ולראות את הנתונים ביתר כלילות. אפשר לסגור את האור אצלי? בוא תעזור לי אחי יקר. נראה לי... בוא תנסה לבדוק. אם אתה תצליח... אם אתה תצליח, אתה נסיך. ומה שהיה לנו... אה. אומן דיאק? לא.

יש לנו דוח התאמה למס, כשאני רוצה לדעת, אם אני עכשיו במבחן, בסדר? מבחינתי אני במבחן עכשיו. אני לא רוצה כאילו להתחיל לקרוא כל מיני ניסוחים ודברים מיותרים, אני רוצה שיהיה לי סדר עבודה כמה שיותר מוגדר. וסדר העבודה המוגדר מתחיל בדוח התאמה, דוח התאמה, שאלה לאיזו שנה, בסדר? ובדרך כלל כדי לדעת באיזו שנה מדובר, הדרך הקלה ביותר היא פשוט לגלול הנדרש, אז רשו לי לעשות את זה בצורה קצת שונה מהסדר הרגיל. מה זה, לאן הלכת לי? לאן הלכת לי נדרש אהוב, 2019, זה מה שאני רואה. אז דוח התאמה לשנת 2019, זה חשוב, כי חלק מהערכים יהיו ותיקים יותר, ואני ארצה לראות את השפעתם, וזה הכל. עכשיו, עוד דבר שאני רוצה בדוח ההתאמה, ריגרדלס לכל יתר הנתונים, זה את שורתו העליונה. מה השורה העליונה בדוח התאמה, חבר'ה? קדימה. סליחה. רווח חשבונאי לפני מס. רווח. חשבונאי לפני מס. תודה רבה. למה הרווח החשבונאי לפני מס הוא ההתחלה? כי צריך למעשה, כמו בדוח תזרימי מזומנים שאולי למדתם, למדתם כבר? בסה. צריך לתאם אותו להכנסה החייבת, ומשם, בגסות רבה, הכל יתחיל. אוקיי. עוד דבר שאני אולי אעשה בקטנה, טוב, תכף נראה, זה בעצם לבדוק מה אני צריך להוסיף ומה להפחית לפי הנתונים השונים. כלומר, כבר ברמת התשתית הבסיסית, כן? יהיה לי הוסף והפחית, או הפוך, מה שאתם מעדיפים, לא באמת משנה לי. ואחרי כל האירועים האלו, מסוגים שונים, אז יהיה לי את הגודל שנקרא הכנסה חייבת במס חברות כללי. Once תהיה לי את ההכנסה החייבת במס חברות, אז יהיו לי כל מיני התאמות. התאמות על הכנסות החייבות בשיעור מס שונה, התאמות על זיכויים ונ... וכן הלאה וכן הלאה, כן, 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 אבל את זה עוד נשאיר להמשך שלנו כדי שנגיע לשם כרגע. זה חלק מאוד גדול מהניקוד, ריגרדס להמשך התהליך, אז אם יש לי את זה מול הפנים, אני כבר יודע איך אני רוצה להתחיל, בסדר? יופי. ואז אני באמת עובר לנתון הראשון, אני לא אחזור עליו לגמרי, יש אותו בשיעור הקודם, אבל היה כאן מקרה שבו היו הוצאות הפרשה לאחריות, שלא היו מוכרות לצורך מס, ולכן, כאשר באנו וניתחנו את האירוע, רצינו להוסיפן. אז אוסף, הוצאות. הפרשה לאחריות, כי כשיש הוצאה שהיא לא מוכרת, צריך להוסיף אותה. זה היה שלושים אלף אמרת וצדקת. את הרווח החשבונאי לפני מס, אני גם צריך כמובן, רגע, אני אקטין את זה במינימום הנדרש, הנה. כמה היה רווח החשבוני לפני מס? מישהו פטר את זה? מיליון מאתיים? איפה זה רשום? גודנס גריישוס. נתון אחת עשרי, קדימה שי, קירוץ איתי, מיליון מאתיים. מיליון מאתיים, בום בום בום. למה יש כאן איזה צ'ופג'ק קטן? טוב, ואני עובר לאירוע מספר שתיים, שעבורו, עבור כל אירוע כאמור, אני מייצר טבלה קטנה ובואו נראה. נתון שתיים מדבר על ריהוט. והוא אומר, בתאריך 1 בינואר 2014 רכשה החברה מדהימה ריהוט בעלות של 80 אלף שקלים, רגע זה 2014, וכשאני רוצה את 2019 אני מנתח את התנועות בין סוף 18 לסוף 19. 2019, כאילו, טוב, קצת היסטורי, אבל זה מה יש. הריהוט מופחת על פני עשר שנים בשיטת הקו הישר, ללא ערך שיער כלשהו, וזה קורה גם חשבונאית וגם לצורכי מס. Hmm. זאת אומרת שעל פניו במועד הרכישה לא היו הפרשים ולא היו צפויים להיות הפרשים, אבל קרה פה משהו מעניין. ב-1 בינואר 2015 חל שינוי בדפוס השימושים בפריט, ואז החברה החלה להפחית אותו החל מאותו המועד, לפי יתרת אורח חיים של שש שנים, ובכפוף לערך שיער שקצת השתנה, ו... זאת למרות שרשות המיסים המשיכה להתייחס לנכס לגמרי אותו דבר כנכס שמופחת על פני עשר שנים. אז בגלל שלצרכים חשבונאיים הפריט עבר שינוי ולצורכי מס לא, בואו נתחיל בלסגור אותו לצורכי מס נראה לי יותר נוח. למה? כי אני היום סטודנט, וסטודנט גורף ניקוד, ולגורף ניקוד זה בדרך הקלה ביותר האפשרית. מפה אחת? דום עם הדבר הזה אנחנו עובדים, ואני אומר, אז 80 אלף שקלים, אין שאלה בכלל, בסיס המס. ו-80 עשיתי? מקווה שכן. כן. ה-80 הללו הולכים להיות מופחתים על עשר שנים בלי שיער, כי אלו פרמטרי ההפחתה המקוריים, כפול מספר שנות ההפחתה, אליבא דתום 2018. חמש 20, 20, 20, 20. שנים, אומרים לי בבית. בטוח חמש, כן? כן. כן. כי זה כאילו ארבע, אבל זה לא באמת, כי זה מתחילת שנה, זה מה שאת אומרת לי. פוף, זה מסובך הדבר הזה. אז חמש שנים נכון מאוד, ובדיוק אותו דבר, אבל עם שש שנים, זה מה שקורה ב-2019 על פניו. יופי. אם אני אגדיל, אז מה יהיה לי עם הימני? אני לא יודע מה לעשות, חכה, אני אגיד לך מה אני אעשה, חכה, חכה. לא, חכה, אין מה לעשות, הוא יציק לזה. הוא יציק לי על זה כל הסמסטר, חכה, חכה, אני מכיר אותו. אני מכיר אותו, אין, העתודאים האלה, רק בקשות יש להם. אין, העתודאים האלה. אמרו לי, אתה מלמד חבר'ה בגילאי 18 פלוס, פתאום הביאו לי איזה ילד פלי. עכשיו... הנה, רגע, נגדיל קצת, אחי. יופי. עכשיו. עוד טיפה אפילו אפשר? הנה. עכשיו. לגבי ערך הספרים, יש לי פה איזה קטע לא מאוד מטורף, כי יש לי לפני השינוי ואחרי השינוי, ככה, השינוי העומדן, כמו שכולנו אוהבים. עכשיו, אפשר לעשות את זה אולי סופר מהיר וזה, כי אתם חדים וחריפים כמו חלפיניו, כי המוח שלכם, בגיל שלכם, הוא כמו מסטיק. בגיל שלי יש שם אבן, אחי, סלע, כלום, שום דאטה חדש לא נרשם. לכן אני לא יודע להשתמש באייפון. אבל מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לומר בעצם את הדבר הנחמד הבא. לאט, לצורך... ספרים או חשבונאות, <חשב> נחשב את ערך הספרים ערב שינוי האומדן, כלומר ל-1 בינואר 2015, נכון <חשב> למועד זה העלות היא 80,000, והפחת הנצבר החשבונאי הוא שנה אחת, <חשב> כנראה. <חשב> זה אומר שערך הספרים ערב השינוי הוא כמובן, תודה רבה לך, שבעים ושניים. הדבר היפה הזה, כפי שאומרת נועה, מלכת המלכרים, הוא ערך ספרים עדכני שאני רוצה לפרוס כאין עלות חדשה על פי פרמטרי ההפחתה המעודכני. החל ממועד זה יופחת הפריט על פני יתרת אורך חיים עדכנית, שש שנים, ובהנחת ערך שיער אוגרת של חמש. יופי. זה אומר בעצם שהוצאות הפחת השנתיות לכל אחת מהשנים, חמש עשרה, שש עשרה, שבע עשרה, שמונה עשרה וכן הלאה, תהפוכנה להיות הוצאות פחת בכל שנה עוקבת לפי שבעים ושניים אלף מיינס פייב. לחלק בשש, או כמו שאת אוהבת, divided by six וזה יוצא המתוקי הזה. יופי, חמוד מאוד. עכשיו, זה רק לשנה, וכל שנה עוקבת, ומספר השנים העוקבות הרלוונטיות לצורך הספרים, בואו נראה, אני אקח את ה-72, זאת תהיה דרכי המהירה ביותר, מינוס, את אומרת, שייקה, 15, 16, 17, 18, כלומר, מינוס זה, times 4, נכון? יופי. ניס עכשיו, אותו דבר בדיוק, רק עם uh, פחתים כפול חמש, זה בשנה העוקבת, מושלם. ועם הדבר היפה הזה, שיוצא לי מכוער כמו הלילה, רגע, מישהו שאל אותי, רצה לראות איך הגעתי, אז הגעתי לזה ש... בגלל שערך הספרים לתחילת חמש עשרה הוא שבעים ושתיים, ובכל שנה עוקבת הפחת הוא אחת עשרה, אז ארבע שנים, חמש עשרה, שש עשרה, שבע עשרה, שמונה עשרה, מוביל לערך עדכני של שבעים ושתיים פחות ארבעה פחתים נוספים לפי ערכה מחדש. אוקיי. Okay. נאו, השאלה המרכזית שלי היא, איזה סוג הפרש זמני זה? אני העתקתי קודם את התבנית כמו חמור גרם קטן, שעומד בצד ונוער, אבל השאלה היא מה באמת אני עושה כאן עם ההפרש הזמני היפה הזה, האם הוא אכן ניתן לניקוי, האם הוא חייב במס, איך בדיוק זה עובד. וכדי להבין איך זה עובד, אני בעצם צריך לחשוב שנייה מה יצר את הפער הזה, האם הוצאות גדולות מדי שרשמתי, שאינן מוכרות לצורכי מס, או... להפך, שאני רשמתי מעט הוצאות, ורשות המיסים אמרה, תמחק, תמחק, תמחק. אני טוען שאני רשמתי כאן הוצאות פחת שהן קצת גבוהות מדי. הרי איננו אראות שפריט שהוא שמונים אלף, והוא מופחת על עשר שנים, בלי גרת, אז הפחת עליו אמור להיות שמונה לשנה. עובדתית, אני רשמתי בשנים העוקבות למועד שינוי האומדן, הוצאות פחת שהן יותר כבדות. עכשיו, הוצאות הפחת הללו לא מוכרות במלואן לצורך מס, אבל הן כן תוכרנה בעתיד, כן יהיה היפוך. למה? כי בשלב מסוים, כשאני אפסיק להכיר בהוצאות פחת, כי אצלי הפחת פרוס על שש שנים מסכנות, רשות המיסים תמשיך עם עוד טוטל עשר שנים של פחת, בסדר? הבנתי, שי, זה המשפט המטומטם הזה שאמרת לנו, שרשות המיסים דופקת אותי ולא מכירה בינתיים בהוצאות במלואן, אם יש סיבה טובה להניח שבעתיד היא כן תכיר, בעתיד אקבל פינוק על הדפיקה הזו, אז מבחינתי אני יוצר את נכס מס נדחה שמשקף את הטבת המס העתידית שתתקבל כשרשות המיסים תכיר בהוצאה. אז ההפרש הזמני פה באמת יהיה ניתן לניקוי. זה עניין של טעם, אם אתם אוהבים אותו בערך מוחלט, לא בערך מוחלט, לא יודע. לפעמים אני מציג כך, לפעמים כך. מבחינתי מאוד חשוב, מעבר לטכניקה של זה פחות זה, ולזכור בעל פה, להבין את המהות ואת המשמעות, והמהות פה היא לפני הכל, שבעתיד יוכרו גם הפחתים הללו, ולכן יהיה לי נכס מס נדחה שישקף את ההטבה הגלומה. בכל מקרה, אני אציג את זה כרגע עליון פחות תחתון. והשאלה כמובן המרכזית הבאה בתור, היא מה לגבי שיעור המס. ושיעור המס הוא שיעור מס מאוד מעניין, כי למעשה ההגדרה אומרת שאני יוצר מיסים נדחים לפי הטבת המס הצפויה. והטבת המס הצפויה תתקבל בעתיד, והעתיד עשוי להיות כפוף לשיעור מס שונה משיעור המס היום. ולכן, תמיד כשאני רוצה לבדוק מה שיעור המס הרלוונטי, אני עובד לאט. אני לא אומר מה שיעור המס היום, אלא מה שיעור המס העתידי, ולטובת העניין, הבה נגלול, היה לנו משחק מאוד דומה במפגש הקודם, בואו נראה איך זה יעבוד כעת. שוקו, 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 מאוד קטן. שוקו, שוקו, שוקו. שוקו, שוקו. אני תודה היא בגן, שוקו שוק ושוק, אוקיי. עד ליום 31 בדצמבר 2018, הייתה החברה כפופה למס חברות בשיעור אחיד של 35 אחוזים, ‫ונכון לתום 18, מכלול הנסיבות, התנאים, האירועים, לא העידו בשום אופן וצורה על צפי מימן לשינוי בשיעורי המס בעתיד. לכן, נכון לתום 18, אני יוצר את המס הנדחה, לפי מה שאני יודע, באותה העת, זה לא אירוע מחייב התאמה וכאלה אם פתאום משנים את שיעור המס, זה אירוע חדש, כמו דיבידנדים לפעמים וכן הלאה, לכן בשורה התחתונה, נכס מס נדחה, ז'ידיל כפול הגדיל. יופי. עכשיו, מי אמר הגדיל? מלך. ואז אני אומר, מה לגבי 2019? או, זה קצת יותר טריקי. על פי נתוני השאלה, במהלך 2019, הועברה בקריאה שנייה ושלישית, בוצעו כל הפעולות המהותיות שמאפשרות לי לסמוך על זה ששיעור המס העתידי, אשכרה, הולך להשתנות. בואו נזכר בו לרגע הרחק למטה. רגע. להלן השינוי. <laughs> ב-2019, לא מעניין, כי אם אני בסוף 2019, אני מסתכל לעתיד אחי, נכון? אתה לא מסתכל אחורה, אתה לא אומר, היה לי שיער פעם. אתה אומר, או, אני, טוב לי קרחת. 2020, שיעור המס 37 אחוז, נכון? אז רגע, שאלה אם יהיה היפוך ב-2020. אני מה זה מתלבט? תהיו איתי שנייה. אני מתלבט פה ממש. תסתכלו רגע. שנה הבאה 2020, יתחיל להיות היפוך או לא? <ש> למה? <ש> כי גם בשנה הבאה, הוצאות הפחת לצרכים חשבונאיים תהיינה 11,167, והוצאות הפחת לצורכי מס עדיין תהיינה קטנות יותר 8. אז ההפרש לא יתהפך, כדי שההפרש יתהפך צריכים להגיע לשנה מתקדמת, שבה הוצאות הפחת ימשיכו, והוצאות הפחת לצרכים חשבונאיים תיפסקנה. ב-2020, זה עדיין לא קורה. בעצם אני מצליח להסיק שמועד ההיפוך של ההפרש הזמני הזה הוא מרוחק, הוא 2021 צפונה, ואם זה מועד ההיפוך, אז אני אצטרך להישען על שיעור המס הרלוונטי עבורו, בואו נראה זאת. שוקו, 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 הנה. 39 אחוז, רבותיי, זה לא שיעור מס משתנה, לפעמים אמרנו צריך לפצל ולראות, אבל כאן זה 39 אחוז, nicely done, 39 אחוז, הצפוי בהיפוך, ונכס מס נדחה, ז'ידיל כפול, הגדיל. נאו, פחות או יותר סיימתי עם האירוע, ואני רק רוצה, אם כבר יש לי את הטבלה מול העיניים, לא רק לשקף את המיסים הנדחים, אלא גם את התנועה בהפרש הזמני, שבדרך כלל מתארת את ההתאמה הרלוונטית, ואנחנו אומרים, רגע, אז הפער בין שני הערכים האלו, 12 מול 5, 5,833, 3,000 ומשהו שקל, שלא במפתיע, הוא גם בדיוק הפער בין הוצאות הפחת החשבונאיות, לבין, סליחה, לצורך מס, לבין הוצאות הפחת החשבונאיות. אז רגע, זה אוסף או הפחית? אם אני הכרתי בהרבה פחת ורשות המיסים לא, אוסף, נכון? אז נרשום כאן, הוצאות פחת ריהוט שהכרתי ביתר ואינן מוכרות לצורך מס, כי רשות המיסים פורסת את הפחת על פני פרק זמן משמעותי יותר, וזה פשוט יהיה בגובה ההפרש הזה, וכמובן, אם אני רוצה לוודא את עצמי, למרות שזו לא הדרך של התקן, התקן אוהב לעבוד בגישה מאזנית כביכול, אז אני תמיד יכול לבדוק אם זה עושה שכל על בסיס הפער בין הפחת השנתי המיסויי לבין הפחת השנתי החשבונאי. הפער בין שני אלו, שלא במפתיע, הוא 3167-נייסלי דל. יופי. ארבע, שמונה המסע של 35, אולי יצאתי לעלייה בגלל זה. בדיוק. ב-2018, כשבדקתי מה שיעור המס, אמרו לי 35 אחוז, ושאלתי את עורכי הדין שלי, ויש איזו חקיקה, אומרים, לא יודע, מדברים על זה, אבל לא, כרגע לא, כרגע זה 35 אחוז. יופי, אז סיימתי גם עם האירוע של הפרשה ל... סליחה, של הוצאות פחת על ריהוט, ואני עובר הלאה, יש לי גם קרקע. קרקע בבנימין. Hmm. בואו ניקח את הקרקע בבנימין, הפרשה לאחריות זה לא, זה ריהוט 2, ובואו נראה מה קורה לי עם אותו טמפלטון של קרקע בבנימינה. קרקע 3. וכמובן, אני לא יודע איזה הפרס זמני זה, אבל נחשוב ביחד, נמחק את זה, נמחק את זה, נמחק את הכל האמתי, למה לעבוד כל כך בעצלות? בת... בתאריך 1 בינואר 2014, רכשה החברה הקרקע בווינימינה, והקרקע עלה לה, עלתה לה מיליון שקלים. טוב, החברה לא קבעה לקרקע מטרה מסוימת, אוקיי, okay, והיא גם לא משתמשת בה. טוב, זה נראה לי נדל"ן להשקעה, כי אם זה לא בשימוש עצמי, מה אתה עושה עם זה? חכה שהשוב יעלה, זו ברירת מחדל, בסדר? אם לא קבעת מטרה מוגדרת. כן, החברה מיישמת לגבי פריטי הנדלן להשקעה שבבעלותה, שאלה אם זה נתון סרק, כן? את מודל השווי ההוגן בהתאם להנחיות יאס פורטי, והשווי ההוגן של הפריט עלה בחמישה אחוזים לשנה בכל אחת מהשנים ג'ידילי וגלץ, ובעשרה אחוזים לשנה בכל אחת מהשנים פראצי ופלוץ. רשות המיסים לעומתה איננה ממסע רווחים או הפסדים מעליית ערך נדלן להשקעה, או ירידת ערך כמובן, אלא אך ורק במועד מימושם, והמימוש הזה כפוף למס חברות רגיל. יכולנו להגיד שהוא כפוף לשיעור מס שונה, ואז צריך טיפה לנטרל אחרת, כמו שעשינו בתרגילים קודמים, אבל כאן זה נחמד. אז אני חושב עם עצמי, ואני אומר, רגע, קודם כל לצורך בסיס המס, הפריט לא נמכר ולא שום דבר, אז מיליאן נשאר מיליאן. הוא גלץ. שאלה טובה, העליות הן תמיד עלייה על עלייה. כלומר, אם זה עלה בחמישה אחוז לשנה, מבחינתי כל שנה לשנה הקודמת, ז'ידילי קלאצי, כי כך בדרך כלל מקובל, כל שנה אתה מחשב את זה. האמת היא שאם היית עושה את זה שונה, והיית כותב לי הנחה מפורשת בבחינה שזה זה, לא היינו הולכים לרבנות, אבל זו ברירת המחדל שלנו, כמו בחישובי מדד או חישובים דומים, אבל בואו נציין זאת. לצורכי מדידה בספרים, עלינו לדעת מהו השווי ההוגן שבו נמדד ברית הנדל"ן בכל מועד דיווח. העלייה אה, בשווי באחוזים עובדת באופן אקספוננציאלי, זה נשמע חכם, נכון? כלומר, כל עלייה בשנה מסוימת היא ביחס לשנה קודמת, כלומר, כעין ריבי דריבית, כן? אם אתם מכירים את המושג. בכל מקרה, אז אני ארשום כאן את התהליך המלא, שווי הקרקע לתום 2018, אני ארשום את הביטוי במלואו, בסדר? אופ. שווי לתום 2018, מיליאן כפול. עליית השווי 1.05 בחזקה שמתארת את מספר העליות 0. 0. וכל זה כפול, 0. רגע זה 14, 15, 16, 0. 17, 0. 18, 0. לתום 18, שתיים, נשמע טוב. Uh, וזהו לדעתי, נייס, אז יש פה איזה חישוב מתמטי מדהים, ובואו נראה כמה זה יוצא, ואז נעתיק את זה למעלה. אחת, טוק, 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 1.05, חזק אותו, 1.1, חזקי אותו, וקיבלתי את המכוער. <מח> כמו בדייטים איתי. עכשיו, בואו נלך על 2019, בסדר? אתם חולים על זה. ב-2019 בדיוק אותו דבר, רק מה? עוד עלייה, אתה צוחק עלינו שי, בשביל זה הבאת אותנו לפה באמצע החורף, בוא נעשה את זה כאן, בוא נעשה את זה כאן. רגע, שנייה. לא, אם אתה שומע מהשאיר, יש שנדליר בכיתה ליד? בואו נסליק. יש איזה משהו. טוב. בואו נסליק. כן, <מח> אפשר, אגב, זה מדהים, כי בגלל שאני שר כל כך מכוער, אז סינון הרעשים, בדקתי את זה, סינון הרעשים בבית, הוא לא תופס את השירה שלי, <laughs> הוא מתייחס לזה כאל רעש, ובבית זה אשכרה עושה לי פנטומימה, קטע מטורף. קצת לא, קצת מכאים לי. עכשיו, אז אלה הערכים הרלוונטיים, ואני רוצה את ההפרש הזמני. ההפרש הזמני פה, השאלה אם הוא ניתן לניקוי או חייב במס, השם שישמור אותי, רגע, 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 חייב במה אתה אומר? למה, רגע, שנייה, למה הוא חייב? אני לא מצליח להבין. אה, okay, <laughs> <laughs> בעצם השווי עלה, רשות המיסים אמרה, מבחינתי זה לא רלוונטי, אני רשמתי הכנסה כי העלייה בשווי כאן היא כנגד רווח והפסד, זה לא רווח כולל אחר וכאלה, שגם על זה נדבר היום בהשלמת סוגיות. אז אם השווי עלה, ורשות המיסים אומרת, עזוב, בוא ניפגש במכירה. בינתיים לא רלוונטי, אז היא בעצם אומרת, בסיבוב, נכון? אין מה לעשות. את רוקדת את שערה, אבל בסיבוב נבוא לך כשתמכרי עם שומה מהגיהנום. שומה from hell, בשביל נועה. ועם זה, אני כותב כאן, הפרס זמני, זה חייב במס? יחויה, איך אני אוהב אותך. כי ככה צריך לדבר, למה קוראים לזה חייב במס? למה לא יהיה חויב? אבל יותר זמני חייב במס. כי בעתיד, כשתבוצע המכירה, כאמור, בסיבוב, אז בואו נראה. זה פחות זה. ואותו דבר כאן, זה פחות זה. ושיעור המס, טוב, נכון לתום 18, ואגב, שיעור המס פה הוא שיעור מס אחיד, גם על העסקה הזו, 35 אחוז. למה? אבל כתוב שהוא השתנה. אבל לא ידעתי, שייקה, לא ידעתי. פעם היה את זה, מי שמכיר, מי שבדור שלי, ב-OG's, רחמים לא ידע. החברה לא ידעה. <laughs> אז בואו נעשה את זה, 35 אחוז מס, אבל זה השתנה. אבל לא ידעתי. אוקיי. והאם יש לי נכס או התחייבות למס נדחה? לדעתי מדובר פה בהתחייבות. תראו כמה אני מתאמץ בשביל רן. מת לקרוא לזה אית אבל המילואים אמר, מילואים צדק, יהי שם המילואים מבורך. אז בואו נעשה כך. בואו נמשיך הלאה. 2019. אני יודע שאת יודעת שישנו לי את המיסים, אבל מתי נממש? <אז> <ש> <ש> ואם אני... רגע, אבל אולי שנה הבאה נממש, אולי, מי אמר לך? כן, אתה אומר, תשמע, אחי, אם אתה תממש בשנה הבאה, זה כבר לא יהיה נדלן להשקעה, אחי, it's gonna be AFS. available for sale, זה הולך להיות נכסים לא שוטפים, מוחזקים למכירה, שמטופלים לפי IFRS 5, למדת את זה כבר, נכון? אם לא, אתם תלמדו בהמשך הדרך עם ארצים טובים פי 10, כי יש תקן כזה שבא ואומר שברגע שיש נכס לא שוטף, אבל פתאום אתה מחליט למכור אותו, הוא כבר משנה את תפקידו. את כבר לא יכולה להגיד שנדלן ההשקעה שאת מבצעת בגינו מאמצי מכירה כדי למכור אותו בשנה הקרובה, הוא בקבוצת הנכסים הלא שוטפים. מבחינתנו, כל אוזן נדלן ההשקעה, ואין נתונים שמנחים אותנו אחרת, זה נכס לא שוטף עם צפי מימוש ארוך טווח, כלומר מעל שנה. קו המעל שנה, אני לא יודע, אבל בינינו זה לא מעניין. כי שיעור המס פה, אם הוא לא בשנה הבאה, כלומר מ-2021 צפונה, יהיה סיים סיים, כלומר של 2021 צפונה, והוא היה לדעתי 39 אחוז, נכון? יופי, אני רוצה לרשום את זה. שיעור המס לפיו מייחס מיסים ב-2019 הוא שיעור המס הצפוי בהיפוך נקודה. עיתוי ההיפוך הוא למעשה עיתוי המכירה, ש... מועדה לא נתון בשאלה. יחד עם זאת, בהינתן שנדל"ן להשקעה הוא נכס לא שוטף, סבירה מאוד ההנחה ‫שעיתוי המימוש הוא בתוך פרק זמן העולה על שנה ממועד הדיווח, כלומר ב-2021 צפונה, ובהתאם שיעור המס שיחול, 39 על פי הצפי הנ"ל. אז 39 nicely done, וזה יהיה נחמד, ואז אני יכול לכפול, כפול אותו. אגב, איזה קורסים עשיתם בינתיים בחשבונות? סליחה שאני אעשה אוף טופיק, תכף נחזור לזה, אני חייב לדעת, כי כל פעם אני שואל אתכם אם למדתם, למדתם. אז... רגע, שנייה אחת, שנייה אחת. זהו, בדיוק. אחת, שתיים, שמונה, עשר בטח. אירועים לאחר תעריף הדיווח, כן? מה עוד? 16-40? 38 גם? טוב מאוד, מה עוד? 36 לא עשית, אוקיי, סבבה. 36 לא עשיתם, תזכרו. כן, כן, כן. לא, כל הסיקים האלה, תשמור אותם לדיאמים. עכשיו... אה, כן, סתם לא קריטי לי. כן, מה שאתה רוצה עכשיו, סגרתי את העניין הזה. וואי, זה טוב שאתם יודעים, לבאמים. איי, איי, איי. איי, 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 תינן לי. אוקיי. אני רוצה... לא, כי אני מאוד אוהב את זה. אני מאוד אוהב את זה, אתם לא מבינים. אני כאילו עכשיו... וואו, סליחה, רגע של נחץ. צריך להכניס לכם איזה נב"ם יפה פה. הופללתם. <אח> <אח> זה לא נורא, <אח> האמת, נכון. זה לא נורא בכלל. אבל uh, בואו נעשה את זה, אז uh, עכשיו אני רוצה לעבור לדוח ההתאמה, ברשותכם. השאלה אם אני מוסיף או מפחית את התנועה בהפרש הזמני. מפחית! כי מה קרה פה? הכרנו ברווח מעליית ערך. רשות המיסים, מה היא אמרה? לא היה רווח מעליית ערך, תקטין את הרווח, הפחת בגובה השינוי בהפרש הזמני. יופי, אז הפחת רווח מעליית ערך נדלן להשקעה. בגובה ההפרש, בואו נראה, ז'ידיל פחות הגדיל. יופי, מאוד רומנטי, רבותיי. Next, who's next? Um, נתון 4, מכונת ייזור. אני לא רוצה לעשות את נתון 4 מכונת ייזור, כי זה יאס yes, 36. מה אתם אומרים, למחוק אותו או אה, לרשום לו בחומר? מה עדיף? וואו, אתה רוצה 36 להכניס מהדלת האחורית? וואו, תראה אותו. לא, אני לא אעשה את ואז... מה? איך פה? עשית? <שימו> רגע, שנייה, לא, אני מת לדעת איך עשית את זה, אח יקר. <שימו> 183. בוא נראה רגע מה כתבתי פה, כי אני לא זוכר עד כמה סעיף מורכב. החברה רכשה מכונת ייצור שזה קל, הפחתה על עשר שנים שזה קל, יש סממנים לירידת ערך הפריט, ואז בוצע חישוב של השווי ההוגן בניכוי עלויות המכירה, אל מול שווי שימוש נטו, ואז צריך להגדיר סכום שנקרא סכום בר השבה. מוכר לכם הסכום הזה? אוקיי. בתאריך 31 בדצמבר, בוטלה ירידת הערך לחלוטין, החברה מיישמת טיקי טיקי טיק, לא, כרגע אני אדלג, אולי אם יהיה לנו זמן אני אחזור לזה. <אז> צריך הגבוה מביניהם, נכון, כי <אז> זה הגדרה של recoverable amount. יס <אז> <אז> 36 קובע שאם יש לך סממנים לירידת ערך, אתה צריך לחשב. הן את ההטבה הצפויה מהמשך שימוש מתמשך, מה שנקרא שווי שימוש נטו, שזה הערך המאובן של תזרימי המזומנים העתידים נטו מהמשך השימוש, וגם את השווי ההוגן, שהוא בגדול מחיר מכירה בגסות רבה, ומה שיותר גבוה, זה ערך ההטבה הקובע לצורך בדיקה אם השווי ירד כן או לא. אבל uh, אני לא יודע, כרגע אני שם את זה בצד, אולי אני אחזור לזה, כי אתם חמודים ואתם רוצים, אבל אני רוצה קודם את מה שרלוונטי לנו למבחן, אז נתון חמש. יש לנו עוד דברים ועוד הספק שהוא יותר רלוונטי למבחן, הופה, הנה, זה הכנסות לקבל או הכנסות מראש, זה נתון חמש, בואו נראה, ספרים בסיס המס, טוב, נמחק את הכל, לא, אל תגזים, בואו נשאיר את הכותרות. החברה מספקת שירותי ייעוץ שההכנסות מהם מוכרות לצורך מס, לפי בסיס מזומן בלבד. זאת אומרת שאם כל ההכנסה מוכרת לפי מזומן, אין משמעות לחשבונות חטא. זה משהו שבהגדרה נוצר ונולד מקיומו של בסיס צבירה. A cruel basis, נוער. ואני כותב פה, אפס ואפס. אה, יופי. עכשיו, אני רוצה לדעת מה ההכנסות מראש או לקבל. רגע. אני לא יודע. התבלבלתי. במהלך 2018 סיפקה החברה לראשונה שירותי ייעוץ 400 וגבתה 280. אז ההכנסות לקבל או מראש? לקבל, אוקיי. 400? כן. פחות 280. בסדר? מגיע לה לקבל, נכון לסוף שנה, עוד 120. עכשיו, כמובן שזה קצת נקניקי, כי בעולם האמיתי אם הוציאו חשבונית זה קצת אחרת, אבל כתבו בסיס מזומן, אז בסיס מזומן לצורך מס ולא לצרכים חשבונאיים. במהלך... בסדר? במהלך 2019 סיפקה החברה בגין שירותי ייעוץ, או סיפקה שירותי ייעוץ נוספים, 300. מה? שינו לי את סוג היתרה? איזה חוצפה, איזה מגעילים, אז זה גם לקבל וגם מראש? Oh my goodness gracious, אני רוצה אם כך להוסיף לי שורה כדי לא להתבלבל. סוג היתרה ב-2018 היא לקבל. סוג היתרה מסיבה כלשהי לסוף תשע עשרה היא מראש. אוקיי, עכשיו לא חובה לעשות זאת כך, אבל כשיש לי יתרות מסוגים שונים, נכסים או התחייבויות, אני אוהב להציג אותם בסימנים מתמטיים שונים כדי לא לשכוח. זה לא משנה, העיקר לדעת מה אומר ההפרש, וזו היתרה הסופית, נכון? זה לא השינוי. יתרת, הכנסות, מראש, כן. טוב, 80. עכשיו, הכנסות לקבל, אני רק מזכיר, זה כמובן נכס. הכנסות מראש זו כמובן התחייבות. ועכשיו השאלה, איזה הפרס זמני זה? טריקי. Oh. יש כאן או הפרס זמני חייב במס, או הפרס זמני ניתן לניקוי, נשאלת השאלה באיזה הקשר. אז אם אני הכרתי בהכנסות לקבל 120, ורשות המיסים אומרת, עזוב אחי, אין לך הכנסה על זה, רק שתקבל מזומן, אמסה אותך. אז רשות המיסים אומרת, כרגע, ספציפית על המאה ה-20, שטרם קיבלת, אין לך הכנסות, אני לא אמסה אותך, אבל אנחנו עוד ניפגש. איפה ניפגש? <אף> בסיבוב, נכון? עכשיו, כשניפגש בסיבוב, כנראה אני אמסה אותך, כי אני רשות המיסים ואני נקניקייה. אז בואו נרשום כאן שבתור התחלה, יהיה לי הפרש זמני, שהוא כנראה יהיה חייב. במס של 120 כאן. עכשיו, מה קורה ב-2019? מן הסתם זה בדיוק הפוך. למה? כי אני קיבלתי מלא כסף. לא הכרתי בהכנסה ולא דיווחתי על הכנסה, כי חלק גדול מהסכום הכספי שהתקבל, התקבל מראש, שלא מהווה הכנסה לפי בסיס צבירה כאמור. החשבונאות אמרה לא כפרה עליך, הכל זה הכנסה, כל שקל שנכנס, אני רוצה את הביס שלי. כמובן שזה אומר כשבעתיד, כשהחשבונאות על בסיס צבירה כן תכיר בהכנסה מראש הזו כהכנסה, רשות המיסים לא תרצה עוד מיסים, נכון? רשות המיסים ממסה אותי על כל המזומן, לרבות המזומן שיתקבל כהכנסה מראש, לכן בעתיד, כשאדווח על ההכנסה, היא לא תמסה אותי, וההפרש הזמני על השמונים האלה, כיאה גם להפרש בסוג הסימן, לא יהיה חייב במס, אלא ניתן לניקוי. עושה את זה ככה, נזיז אותו קצת. הופה, עושה את זה עוד קצת. הופ, הופ. אז ההפרש הזמני הזה יהיה ניתן לניקוי. הופה. ועכשיו השאלה היא, מה שיעור המס המתייחס. וב-2018, אני שואל מה שיעור המס, אתם אומרים לי, 35 אחוז. כן, אבל הוא משתנה. אבל אני לא ידעתי, באמת שלא ידעתי. אוקיי, אוקיי. בואו נכפול, והתוצאה שתתקבל, בגלל שזה חייב במס, בשלב הראשון, תהיה התחייבות למס נדחה. וכמובן זה יהיה בערך מוחלט, אם תרצו. תמיד כשיש שתי יתרות שונות זה מעצבן, איך אתה אוהב לרשום את זה, בשונה שיש יתרה מסוג אחד ויחיד. על 280 אתה רוצה? על הגבייה? אבל תחשוב על זה שחלק מהגבייה הוא רק ההכנסה כבר. ואז... כן מה שכן, בעתיד אולי לא אצטרך לשלם על זה מס ולכן זה יוצר נכס. עכשיו, ההתחייבות למס נדחה פה היא 420 ונכס המס הנדחה, רגע, אוי סליחה, נכס, נכס, מס נדחה או התחייבות למס נדחה, זה המעצבן, נכון? כי אם ההפרש הזמני הוא חייב במס, תהיה התחייבות למיסים נדחים, ואם ההפרש הזמני הזה הוא ניתן לניקוי, יהיה נכס מס נדחה. עכשיו, השאלה לפי איזה שיעור מס אני יוצר לי את נכס המס הנדחה, וזה מאוד תלוי בצפי להיפוך, בצפי להספקת השירותים שעבורם יש את ההכנסה הזו מראש. עכשיו, אני לא באמת יודע בשונה מנדלן להשקעה וכולי, שצפי המימוש כערך ארוך טווח הוא מאוד הגיוני לי לפי דפוס השימוש בנכס, אה, כאן אני לא כל כך יודע, אבל אה, כברירת מחדל, ומי שהיה טוען אחרת וכותב לי הנחה מפורשת, לא הייתי הולך איתו לרבנות, מבחינתי חתך זה דבר שבדרך כלל מתכנסים אליו מאוד מהר. שוב, לא חובה, מי שאומר, עידו אומר, שי, לא כתוב, אני כתבתי הנחה מפורשת שזה יתהפך בעתיד הרחוק. אין בעיה, אבל אני אלך כרגע על האחרת. שזו יתרה שוטפת שהולכת להתאפס בשנה הבאה, ולכן שיעור המס הרלוונטי של 2020 הוא זה שיחול בהיפוכה, 37%, אחוז, ואני כותב, כברירת מחדל, עיתוי ההיפוך של חשבונות חתך בהיעדר נתונים סותרים הוא השנה העוקבת לשנת הדיווח, ומשום כך, נכון לתום 2019, יוחסו המיסים לפי שיעור המס הצפוי ללשנת 2020 37 אחוזים. ברירת מחדל לא אמת כלכלית. יופי. דפולט יופי. עכשיו בואו נעשה את זה נכס מס נדחה, ז'ידיל, כפול אגדיל. אוקיי. אגב, זה שכתבתי פה נכס מס נדחה והתחייבות מס נדחה במינוס, זה לא בגלל שבאמת בטבלת היתרות אני כותב את ההתחייבות למס נדחה במינוס, בסדר? זה רק כדי שיהיה ברור שאחד מהם נכס, אחד מהם זה התחייבות, נכון? כאילו, תנועות ידיים שלי עוזרות זה כאילו הסבר מדהים ככה? לא בטוח משום מה, איכשהו. אוקיי, תכף אנחנו כמובן נראה את זה בטבלה המרכזת, ואז אם זה לא יהיה ברור, אתם תעירו את תשומת ליבי. בינתיים זה המצב עם הטבלה המאוד פצועה הזו. יש לציין, אבל זה בסדר לנו. טוב, אפשר. אחת עם אפס, אפס עם זה, אפשר. שש, הפרשה לחובות מסופקים. או, לא הכנסת, שי, חבל, סתם יהיה חסר לך משהו. תודה. הוא שאל אותי שאלה וכבר שכחתי איפה אני. ככה זה, אני מתרגש מעידו. אז בואו באמת נעשה את זה. נחפש כאן את הפער, הפער פה הוא כמה? 120, 80, שניהם אפשר להגיד, נכון? בעצם, מה שקרה כאן במעבר בין השנים, זה שכנראה, בואו נחשוב, גם הכרנו בהכנסה מראש, mm -hmm. וגם איפסנו הכנסות לקבל. רגע, זה קצת טריקי לי. מה זה אומר בעצם? אם איפסנו הכנסה לקבל, זה בעצם אומר שהקטנו הכנסות, לא? פקודת היומן הרלוונטית לאיפוס הכנסה לקבל היא בדרך כלל חובה הכנסות, זכות הכנסה לקבל. אז זה איפוס הכנסות שרשות המיסים לא רואה, ופקודת היומן ליצירה של התחייבות בגין הכנסות מראש, זה חובה הכנסות וזכות הכנסות מראש. זה מסוג הדברים שדווקא לי אישית עוזר פקודת, הם לא חייבים, אני ארשום את זה ואני אומר, בהיבט השפעת ההפרש על דוח ההתאמה, אני אומר, כאשר חברה מאפסת נכס הכנסות לקבל, ככלל פקודת היומן היא חובה הכנסות משירות או מייעוץ, זכות הכנסות לקבל בהתאם לסכומן, והיא עשתה את זה השנה, ובנוסף, כאשר היא יוצרת או מעדכנת. את ההתחייבות בגין הכנסות מראש, אזי פקודת היומן שלה תהיה חובה הכנסות מייעוץ, זכות הכנסות מראש, זה יהיה על 80. בסך הכל זה אומר בראייה מצרפית של שתי הפקודות יחד, שהחברה הקטינה את נפח ההכנסות מייעוץ שלה ב-200,000, באופן שלא עקבי ולא חופף למה שרשות המיסים רואה. כי מבחינת רשות המיסים, גם המאה העשרים שהיא קיבלה במזומן מבחינתי זו הכנסה, ומבחינת רשות המיסים, הסכום שהחברה קיבלה ורשמה כהכנסות מראש זו הכנסה, ולכן רשות המיסים רואה כהכנסה את כל ה 200000 ולכן זו ההתאמה המתבקשת בסימן חיובי. אני לא הכרתי בהכנסה 200,000, חובה וחובה אתם רואים פה, רשות המיסים כן הכירה, ולכן צריך לרשום את זה בפלוס, ולכן גם בעתיד יהיה נכס מס נדחה, כי בעתיד יכירו לי או לא יצטרכו לדווח על ההכנסות האלה למס. אוקיי, אז אני רושם לי את ה-200,000, התאמה חיובית, שלא במקרה זה בגובה ההפרש בין הערכים הללו, 120 מינוס מינוס 80, אז אוסף הכנסות משירותי ייעוץ על בסיס מזומן. טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו. תנועה בהפרס זמני. הוא מושלם. זה מעביר אותי למאזין הבא שמדבר איתי על הפרשה לחובות מסופקים. זה משהו שכבר טחנו. הפרשה לחובות מסופקים, אני מדבר בעיקר על ההלחם עצמו, אני לא בוחן את כל נכס הלקוחות בהקשר הזה, זה יותר נוח לי. הלחם 6, לא צריך את זה, תודה רבה לאדוני. אחרי זה אולי נעצב לכם עם טיפה את הטבלאות, לא מבטיח. אוקיי, okay. נמחק אותך, תכף נראה מה אני עושה איתך, תכף נראה מה אני עושה איתך, ואתה אומר לי את הדבר הבא. יתרת הלקוחות ברוטו לפני ניקוי ההפרשה לתום 18 הייתה 340 אלף שקלים. כמובן שזה שיתרת הלקוחות היא הסכום הזה זה נחמד, אבל אני מתעניין בהפרשה לחובות מסופקים כי בדרך כלל רשות המיסים מכירה בהוצאה רק בגין אבוד ולא בגין מסופק. אז מה שיעור ההלחם וההלחם, יתרת ההלחם, יתרת ההפרשה לתום 2018, על פי נתוני השאלה? יתרת לקוחות ברוטו, אני רוצה את ההפרשה. יתרת לקוחות ברוטו. אה, שיעור ההלחם. אז יתרת ההלחם בספרים היא חמישה אחוז כפול שלוש מאות ארבעים אלף. אפשר לשאול את זה גם בסימן שלילי, כי זה מקטין נכס, עניין של טעם. תלוי בכם. או להתייחס לזה כמעט כאילו זו התחייבות מבחינת כיוון ההפרש הזמני. ויתרת ההלחם לתום 2019 היא 395 אלף, נכון? אוקיי, אז 395, אוקיי, בסדר, גם כפול חמישה אחוז. מבחינת בסיס המס, רשות המיסים, סליחה שאני מדלג כי זה, זו פרקטיקה די סטנדרטית, רשות המיסים איננה מתירה בניכוי מההכנסה החייבת, את הוצאות ההפרשה לחובות מסופקים, רק את החובות האבודים. ולמרות שלכאורה יש פה נתון על החובות האבודים, חבר'ה זה נתון סרק. אפשר להוכיח מתמטית שבסופו של יום ההפרש בינינו נובע רק בגובה השינוי בהלחם עצמו, ולכן בסיס המס של ההלחם עצמו תמיד יהיה קדחת. גם אם יש נתון על חובות אבודים, וגם אם לא. עכשיו השאלה, איזה סוג של הפרה זמני זה? האם הוא חייב במס, או ניתן לניכוי? ניתן לניקוי, כי הצפי שלנו הוא שבעתיד אכן נבצע מאמצי גבייה, והחוב המסופק הוא לא או חלקו, יהפוך לאבוד ואז ההוצאה תוכר. זה מאוד מזכיר הפרשה לאחריות ופריטים דומים שגם בגינם אנחנו מתייחסים מאוד מאוד דומה לכיוון ההפרש הזמני. ולכן, יש לי כאן הפרש זמני. ניתן לניקוי או יינתן לניקוי, מתי הוא יינתן לניקוי? כשהחוב יהפוך לאבוד, שזה הצפי הריאלי ביותר של החברה שלפיו היא עובדת, ולכן זלום פחות בלום. כמובן, אני צריך את שיעור המס, שהוא 35 אחוז, כולנו יודעים, ואז יהיה נכס מס נדחה כפול הגדיל. נייס. Nice. מה קורה ב-2019? ההפרש הזמני הוא עדיין ניתן לניכוי כמובן, ו... מה שיעור המס? טוב, זה תלוי מתי יהיה היפוך, שי. אני לא יודע כמה זמן ייקח תהליך הגבייה מול הלקוח שמיצויו חיוני לצורך הכרה בסכום הזה כחוב אבוד מוכר כהוצאה. אז מה ברירת המחדל שלנו בהרבה מקרים בהקשר הזה? בשנה הבאה, נכון. 37. <אז> רק אם בא לך לעשות משהו שונה בברירת המחדל, או שאינך זוכר אותה, כי אני לא אכנס בך על אי זיכרון של ברירות מחדל, שבעולם האמיתי היית פשוט מרים טלפון ושואל, 37%. אחוז, זה קטע מדהים איך בעולם האמיתי אין לך דבר כזה של הנחה פרשנית. אתה מתקשר, אתה שואל. אבל במבחנים, אנחנו בסטריליזציה שלנו, תעזוב אותי בשקט, אני מרצה, לא מרוויח מספיק כדי שתשאל. בסדר? עכשיו, נכס מס נדחה, אני לוקח את זה לפה ולפה. נעשה את זה מעוגה לשקל הקרוב, אתם לא כועסים? וסגרתי את הסיפור, שי אל תשכח, כמו בפעם הקודמת, את התנועה בדוח ההתאמה. Fair enough. התנועה בדוח ההתאמה קשורה לפער בהפרש הזמני, ואם הייתה כאן עלייה בהלחם, סימן שכנראה היו הוצאות על חם שאינן מוכרות. אז האם היו הוצאות על חם שאינן מוכרות, האם ההתאמה היא בפלוס או במינוס? פלוס. הוצאות על חם בגובה ההפרש כנראה 2,750. וואי, כמה הוצאות לא מוכרות? ממש. אתה מבין, אחי? אחרי זה אומרים, למה למה קשה לחיות? אפילו ממש ירדן. הפעם... הוא יודע לעבוד, הילד הזה. הוא אמר ששיעור המס יעלה, זה טוב. עכשיו, עוד אירוע מאוד מרנין, הוא אירוע שבע. עכשיו מתחילים לעבור לאירועים הכיפיים. חבר'ה, זה השלב במבחן, כאילו, מה זה במבחן? יש לך מלא עבודה עדיין, וזה. אבל זה השלב בשאלת המסים, שאתה כזה קיקבק, נכון? לוקח שלוק מה... מה שותים הצעירים היום? אתם לא שותים מאנסטר, בדור שלי שותים מאנסטר. מה אתם שותים? מים בטעמים? בבל בבלטי, מה אתם שותים, יא צעירים? סודה, אוקיי. Okay. וככה, לוקחים איזה שלוק מהסודה, דופקים איזה גרפס קטן, והדברים אה, הכיפים. כי כשיש לי הכנסה שחייבת בשיעור מס שונה, כשיש לי הוצאה שלא מוכרת אף פעם, כמו כיבודים, כשיש לי הוצאה לא מוכרת נקודה, אה, כמו מתנות, שוב, בחלקן, כשיש לי תרומות שהן לא הוצאה מוכרת אלא נותנת זיכוי, אז מבחינתי אני לא מייחס מיסים נדחים על כל הבלאגן הזה, יש טיפול טיפה שונה לדורך התאמה מצד אחד ובסוף התהליך החישובי של המיסים השוטפים מן העבר השני. זה פחות או יותר הטיפול. So, בואו נראה, אה, וגם קנסות, וואו. טוב, הרבה דברים, אבל נחמד. אז בואו נתחיל. נתחיל מנתון 17, הכנסה החייבת בשיעור מס שונה. כל מה שאני צריך לעשות זה להוסיף או להפחית. נכון. אני פשוט זכרתי שבמבחן יש 17 סעיפים כאלה, אז התבלבל. סליחה, כן? אה, אוקיי. אז ההכנסה הזו היא חייבת בשיעור מס שונה? אז זו הכנסה שכרגע מסל ההכנסות החייבות במס רגיל עליי לנטרלה. הכנסה החייבת בשיעור מס שונה תנוטרל במינוס מההכנסה החייבת במס רגיל ותתווסף בסוף התהליך כמס מיוחד. תכף נראה. אז כרגע, אני רק רושם את זה למעלה, כמה זה? 80? כן. אז אני מנטרל אותה במינוס. איזה הכנסה הזאת? עסקה מיוחדת. טוב. הכנסה... מיוחדת במס שונה, 80. טוב, אחרי זה אני ארצה להוסיף, תכף גם ניתן כותרות וכולי, אני פשוט מפחד לשכוח, מס הכנסה מיוחדת, שכנראה יהיה לפי 20 אחוז כמדומני, כפול ה-80 האלה. בומבלה, הלאה. איפה אתם, איפה אתם? נתון שמונה, כיבודי. בחברה נוצרו הוצאות כיבודים, ורשות המיסים מכירה בהוצאה רק... סליחה, רגע, פה? פה למעלה? כן, זה? פשוט 20% מסכום ההכנסה. בסדר? איזה נתון? אחר כך... רגע, איפה? אה. בוא נהיה פזרנית בונוסים, את עושה זילות לבונוסים, יש אינפלציה בבונוסים, אוקיי. נתון שמונה. אז אם בחברה יש uh, כיבודים מאוד יפים והם לא מוכרים, אני לא מייחס בגינה מיסים נדחים, אני רק צריך להתייחס להוצאה, לרכיב ההוצאה שלא מוכר בתור הוסף, בסדר? רכיב ההוצאה שאיננו מוכר, יתווסף <מת> <מת> להכנסה החייבת. יפה מאוד נועה. את אומרת, במקרה שלנו, מה שלא מוכר זה 20 לא ה-80, כפול 30 אלף, כלומר, ששת אלפים. בואו ניקח את הששת אלפים הזה, זה תא I, שתיים, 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 שתיים. בואו נראה אם אני זוכר, I, שתיים, שתיים, שתיים. הוצאות כיבודים, אבל צריך להוסיף את זה, תכף נעביר את זה למעלה. הוצאות כיבודים, הרכיב הלא מוכר. יופי. ומה עוד יש לנו כאן? מתנות. השאלה, כן, סליחה. טוב, אז נתקן מה שצריך. בכל מקרה, השאלה אם באמת היו כאן מתנות קטנות. כי אם היו מתנות קטנות, אם מישהו שלח לי מתנות קטנות, או אני שלחתי, אז זה לא נורא, וזה מוכר באופן מלא, ואין פערים, נקודה. אבל אם נתתי יותר מדי מתנות, בדרך כלל יגידו לי, הלו ביז'ו, אתה לא יכול עכשיו לעשות כאן צנרת להוציא מלא כסף החוצה במסווה. אז אמרו לי, שילמה החברה כמתנות ללקוחות ולספקים סכום של עשרת אלפים שקלים. עכשיו, רשות המסים מתירה בניכוי מהכנסה החייבת מתנות בסכום שלא עולה על 200 שקלים ללקוח ולספק, תכף נתקן את הנתון המספרים, הייתה איתו בעיה, העיקר להבין את המנגנון, וזאת רק במצבים שבהם קיים בחברה תיעוד מפורש בדבר זהות מקבל המתנה, זה ניסוח שלדעתי כבר דיברנו עליו. החברה העניקה במהלך השנה מתנות ל-100 לקוחות וספקים, אז אני רושם כאן, מספר המקבלים זה 100, אוקיי, כאשר מתוך זה היא תיעדה את זהות מקבל המתנה ב-90 מקרים בלבד. אז רגע, אפשר גם לעשות את זה בצורה שיותר מתמטית, אבל אני אישית מאוד אוהב, כשדברים מסתבכים לי, לעבוד ויזואלית. מספר המקבלים הם 100, עכשיו, היא תיעדה את הזהות רק ב-90 מקרים וחייבים לתעד כדי שיהיה מוכר. בסדר? 90 מקבלים. ואי תיעוד זהות, ולכן לא מוכר, עבור עשרה מקבלים כנראה, יופי, מתוך תשעים המקבלים הללו, במחצית מהמקרים, סכום המתנה היה חמש מאות שח. מחצית זה ארבעים וחמש? נכון, העשרת אלפים נראה כזה מוזר, תכף נתקן אותו. והיתרה, 45 הנותרים, מקבלים 100. עכשיו, מעבר לסכום הכולל שתכף נתקן, הרי שמבחינת המנגנון, מה שקורה כאן זה שאותם המתוקים שמקבלים 100, אז הכל מוכר, ואין לנו בעיה ואין לנו מחלוקת בהקשרם. התאמה מלאה בין רשות המיסים. לחשבונאות. כל ההוצאה מוכרת. יופי. לעומת זאת, 45 מקבלים כפול 500, כאן ניתן להכיר במה? 25, 25. איננה עולה על 200 שקלים ללקוח או לספק. טוב, ניתן להכיר רק ב-200 למקבל, כמו שאת אומרת, יש כאן צורך לתאם הוצאה, הוצאה לא מוכרת, עבור הרכיב הזה, לפי 300 times, 45, פרצי, שזה כמובן לא מסתדר עם ה-10,000 למעלה, ולכן אנחנו נעדכן אותו. עושה אותו, מה אכפת לי? מספר העיקר שיסתדר, כן? מבחינתי 40,000, 50,000, 66,000, כן, 66,000. אה, <קורא> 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 אם הייתי מוסיף 0, הייתי יוצא יותר נקי מזה, נכון? אתה אומר, מה אתם רוצים? מה, התפלק לי אפס, מה אתם עכשיו זה? עושים אותי לא מקצועי? בחיים לא רוטטה לכם האצבע? אז יפה. עכשיו, מה שכן, אם זה באמת שישים ושישה אלף, אז אני מניח שיש לי עוד רכיב לא מוכר, לא? כי אני אומר, אוקיי, כאן יש הוצאה למוכרת של שלוש עשרה סמן אותה בצבע. אבל את אומרת, ובצדק, שייקה, מה אם הלא מתועד? אבל אין לי את הסכום שלו, אבל אני יכול עכשיו, אחרי שתיקנתי את הסכום, להפעיל קצת פלאג נאמבר, לא פסטה פני. אני אומר, כאן יש התאמה מלאה, והסכום שלגביו יש התאמה הוא 45 כפול 100. כאן אין התאמה מלאה, אבל אני עדיין יכול לחשב את הסכום הכולל. לפי 45 כפול 500. יופי. זה אומר שהחלק שלא תועד באמת זה לפי 66,000, שזה הסכום הכולל המתוקן, פחות ה-22,500. זה <אז> טוען עם העובדה שכל מתנה צריכה להיות עם 40 שקל כן, כי על ה-200 זה רק אם יש זהות למקבל, אחרת מת. בסדר? ה-22.5 זה 45 כפול 500, בסדר? זה להסתכל על הטוטל. נכון, תמ"ת לא יכולה בכל מקרה, את מי שלא תועדה זהותו, מינוס ה-4500, שאלה יפה. אז 66,000, בואו נפרק את זה עוד טיפה, סכום מתנות כולל, לפי מה? בואו נפרק את זה לאט. 500, אין בעיה, 500 כפול 45, זה נתון לך פה, אני מקווה שזה בסדר. בנוסף, יש לנו 45 כפול 100. בנוסף, יש לנו את הלא מתועדים ברמה שמית, שזה פלאג נאמבר, בסדר? נרשום כאן. תועדו בסכום גבוה, תועדו בסכום נמוך. לא תועדו מבחינת הזהות וסך התשלום שבוצע. אני יודע שסך התשלום שבוצע כאן הוא כמובן שישים אלף, כי מה שלא תועד חייב להשלים אותי לטוטל שנתון. בסדר? איפה נתון שי? פה, בשורה 227. ואז. הסכום גבוה היה טוטל 22500, תכף נזיז קצת. הסכום הנמוך היה המתוקי הזה, בלי מינוס שייקה, והפסטה פנה פלאג נאמבר, מה שלא תועד, זה זה מינוס זה מינוס זה. יופי. מה שלא תועד, בהכרח תהיה בגינו התאמה גם כן. הוצאה שלא תוכר. סליחה? אז נבדוק את זה, אולי צריך לתקן שם באמת. כי מבחינתי מתנה שלא תועדה היא כמובן הוצאה שהיא לא מוכרת, ואם זה לא מתכנס, אם שני אלו אינם ממצים לי את סך ההוצאה, כי אם זה ככה הכל סבבה, אז צריך לגלות מה לא תועד בכלל, כי הוא לא מוכר בהגדרה, בסדר? זה אה, לא, מה שאני רוצה לתאם, זה רק את ה-13500 ואת ה-39, בסדר? אלה ההתאמות שלי. מה, סליחה עוד פעם? אה, לא, כי ברגע שאין תיעוד של זהות המקבל, אוטומטית זה לא מוכר גם אם כל אחד קיבל שקל. בסדר? ולא 52. רגע, מה זה 52? אני רשמתי את כל ההוצאה בחשבון ההוא, 66. השאלה שלי זה מה לא מוכר מה-66. מה שלא מוכר זה ה-39, מפה, נכון? זה לא מוכר? סבבה? וה-13500 שלא מוכר. בסדר? בסדר. מקובל? אין בעיה לעשות את זה אחרת, הכל טוב, אחי. <שק> <שק> כן, לבוא ולעשות פלאגי על הכל. ואז אני אומר, כאילו הפלאגי על כל ה... מה שכן מוכר, איך שאתה אוהב. <שק> כן, <שק> אין בעיה, <שק> בכיף גדול, בכיף גדול. ואז אני אומר, לא חייבים לעבוד כמוני, אבל מה שלא מוכר או לנעול משני הרכיבים הללו, הוא יהיה שני החלקים בצהוב. סך הכל הוצאה לא מוכרת, בגין אי תיעוד. זה יוצא 39,000, בגין סכום מעבר לתקרה, 13,500, סך הכל לא מוכר, זה ועוד זה, גם אם בדרך אחרת של פלאג יותר מהיר, תבוא עליכם ברכה אם אתם עושים זאת, ואני לוקח את המתוקי הזה הרחק הרחק מעבר להרים ולגבעות. אז 52,500, יתווסף לי להכנסה החייבת בתור הוצאה לא מוכרת, all in all, בעקבות המתנות. מתנות, 52500, אוסף. טו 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 nicely done, אדוני. כולכם בים. אוכלים עוד בננה. אוקיי. עכשיו, אם אתם אוהבים קנסות, אז uh, שיהיה לכם הרבה חברים ותלכו לחתונות. אנחנו ברשות המיסים לא אוהבים קנסות, ולכן אנחנו פשוט לוקחים את כל הקנסות האלה וזורקים אותם קיבינימט כתוספת, כהתאמה חיובית להכנסה החייבת וזהו. אז נתון, רגע, תרומות עוד לא עשיתי, חצוף. דילגתי על עשר וזו חוצפה שלי, קנסות זה הוצאה לא מוכרת, אבל את צודקת, שייקה קודם תתייחס לתרומות שדילגת עליהן בחוצפה. וככה, אגב, אפרופו, speaking of excellence, איך אתם בדרך כלל מקבלים את ה-exel בבחינה שלכם? אה, לא נבחנתם באקסל? exel יואו, איזה פרגיות אתם. רגע, עשיתם כבר שלושה, שני קורסים בפיננסית? כן. ואף אחד מהם לא באקסל? לא. וואו. אוניברסיטה. וואו, כן, זהו, זו אוניברסיטה. שנקרא להתאמן באקסל והתכתבות ועצימת עיניים? אז אוקיי. אז תרומות אומרות, בגינן, אם התרומות הן לא הוצאה מוכרת, וזו ברירת המחדל, וזה החוק הישראלי, אנחנו נוסיף אותן להכנסה החייבת, אבל כמו שאתה אומר, שייקה, זה כן מוכר בצורה קצת אחרת, זה מקנה זיכוי ממס. את הזיכוי נחשב בנפרד, יחד עם זאת, מקנות זיכוי ממס, ולכן בסוף התהליך מייצר קיטון במסים השוטפים לפי שיעור של, במקרה הזה, 35 מתוכן, אז זה... פלוס שישים ושש, ולמטה איזשהו קיטון, בואו נעשה את זה. תרומות, תרומות. אל תדאגו, זה מבאס פה שזה שישים ושש, אבל אל תתבאסו יותר מדי, כי בהינתן הכנסה חייבת מאוד יפה, אז פה למטה, אחרי כל התהליכים, יהיה לי נקה, או בקיזוז, בז... זיכוי, מס, מקב, תרומות. הזיכוי הזה שיקטין לי את המיסים השוטפים, יהיה 35% כפול 66. חבר'ה, הדבר הזה הוא לא להכנסה חייבת. תכף נראה שכשאני אחשב את כל המיסים, אצטרך לשלם פחות בסכום זה. כן, איפה שמתי אותם? חצוף. אה, נגמר לי המקום פה, אני אין, אין לי real estate, רבותיי. טוקו-טוקו-טוקו-טוק. נו, מה יהיה איתך? קח אותו למעלה. תודה. מיתרונות האקסל אגב, אה? איזה כיף. אז בואו נעשה את זה למעלה. עשינו את זה, כמעט סיימנו. יש לנו את הקנסות, שנועה אמרה לי, הלו, הלו, שייקה, תירגע עם הקנסות, קודם תתרום. אז זה נתון קל. אני בהרבה מקרים, אגב, אוהב לסיים איתו, נותן לנו סיומת מתוקה, כנראה הנתון שהכי קל. לטפל בו ובפער קנסות, הקנסות אינן הוצאה מוכרת ואין בגינן זיכוי או השפעה סיבובית אחרת, נוסיף אותן להכנסה החייבת. בפלוס, באוסף, מה הסכום? 70 אלף, תודה רבה. קנסות, הפעם תרשום את זה במקום הנכון שייקוני, 70 אלף, ניסלי דן וניסלי דנית. כולכם בים, אוכלים קוקו עם כפית. יופי! אז בואו נראה את זה, בואו נראה את זה, בואו נראה את זה. ניסלי. עכשיו, דוח ההתאמה שלי הוא פשוט מדהים, הוא פשוט מוכן לאפייה במיקרו. בואו נתמקד רק בו במתו, כי נעצב אותו יפה כמוכם, יצעירים, ונראה איך אנחנו פועלים עימו. אז נומרו. פאפ. רווח חשבונאי before taxes, לפני מס, הופיע כאן, דוידוס. Uh, הכנסה חייבת במס חברות היא כמובן uh, רווח חשבונאי לפני מס, בתוספת או בניקוי, כל ההשפעות הנוספות המרנינות הללו, כן, לא נורא. ואז uh, יש לנו כמובן את המיסים בגין הכנסות מיוחדות, את זיכוי המס. בגין התרומות, בסך הכל הגענו למיסים שוטפים לתשלום נקודה. אה, לא כפלתי לא בשיעור המס, נקניק, שיעור המס. שיעור המס השוטף או הסטטוטורי, 35 אחוז כמובן, מס חברות ברוטו, לפני קיזוזים, ניקויים וכולי, רגע, טוק טוק טוק, טוק. הנה, יופי. מס חברות ברוטו או המכפלה של הכנסה חייבת במס החברות, ולזה אני רוצה להוסיף את המיסים המיוחדים או העודפים, לזכות בזיכויים רלוונטיים, ואז אני אגיע למיסים שוטפים נטו או לתשלום. יופי. דבר היחיד שאולי טיפה יעשה לכם שכל מבחינת התהליך, זה לדאוג לייצר את סיכומי הביניים בצורה קצת יותר מובלטת. אז אולי נעשה זאת כך. בום. בום. אוי, כתבתי את זה כבר מספיק עם תרומות פה. רגע. תודה רבה. תודה רבה. זהו, זה כל הרומנטיקה כולה. לגבי דוח ההתאמה, עכשיו, כדי לסגור את הטיפול בצורה מושלמת, אז אני צריך עוד טבלה אחת קטנה, שתבוא ותייצג לנו, רבותיי, את התנועות במיסים הנדחים, ואז תוכלו לצאת להתרעננות, ייי! אז בואו נעשה את זה. יתרות ותנועה במיסים נדחים. נכון. מישהו הדליק לי את המזגן והפך אותי... כן. אם אתה יכול, אחי... דוג לנו, אני לא יכול לכבות, אבל אם המילואים רוצה, מילואים מקבל. אף אחד לא יכול לדבר. מה שהמילואימניק אמר. עכשיו, יתרות ותמות במסים נדחים, אז יהיה לי פה בעיקרון את הסעיף או את האירוע. יהיה לי את הנכסי מיסים נדחים, בסדר? לתום כל תקופה. ויהיו לי גם התחייבויות למס נדחה לתום כל תקופה, ואז אני אראה את התנועה, בסדר? Okay. אז בואו נראה פה, יאללה. זה קצת מעצבן, אז אני אנסה לרגע להסתיר פה חלק מהדברים, כדי שאיכשהו תהיה לי ויזואליזציה לדבר המדהים הזה, ואני אומר, הסעיף הראשון מדבר על הפרשה לאחריות. הפרשה לאחריות התחילה מנכס מס נדחה, לתחילת התקופה והפכה לנכס מס נדחה לתום התקופה. נרשום כאן שזה אחת גם, שיהיה לכם קל לעקוב. הריהוט התחיל מנכס מס נדחה, תום 18, וסיים בנכס מס נדחה בסכום שונה, אוקיי. שלוש, מדבר על קרקע, התחייבות למס נדחה, בסכומים של... 142 ו-210 בהתאמה, זה קצת שיגוע עיניים, 142 ו-210 בהתאמה, פופה. 4 יהיה לקבל או מראש, מה קרה פה? Oh my goodness, הסתרתי יותר מדי, נכון? אנהייד לצערי. נכס מס נדחה על הכנסות לקבל והכנסות מראש, נרשום כאן, הכנסות לקבל. או מראש, נראה לי שזה היה אירו ארבע, אני מקווה לפחות. אז התחלנו מזה שהייתה... אה, זה חמש. למה? אה, כי ארבע אמרנו אני לא עושה. וטוב שלא עשיתי, אחרת הייתם נגמרים לי לפני הפסקה, אה, יש לנו כאן את המתוקי הזה, מתחילים בהתחייבות למס נדחה ארבעים ושתיים, מערך מוחלט, בתחילת התקופה, הנה, ו... נכס מס נדחה, זה היה לתום התקופה, רגע, יופי, להחזיק מעמד. אירוע שש היה על חם, בשני המקרים זה נכסים. על חם, על חם שש, רגע, הכנסות, זה היה לו ארבע, ארבע לא בחומר, חמש, אז על חמי? הלכה, ממתוק, תודה רבה, אדוני. בוא לפה, בוא לכאן. כמעט סיימתי, לדעתי השבע שמונה כבר היו הזמן פציעות, לא? בואו נראה אותם. כן, שבע פציעות, שמונה פציעות, תשע פציעות. יופי, מצוין. כיאה לפרק הזמן. אני יכול עכשיו לייצר לי את הסחקולים ולעצב בהתאם, שיהיה רומנטי. בואו נראה. אגב, במבחן אתם מעצבים לי? בטח לא, נכון? אתם תגמרו לי את רבי, אתם תעשו את זה כמו... כן, זהו. אתם תעשו לי את זה כמו פח אשפל גלגלימוס. מעניין באמת, עדכנו אתכם לגבי המועצה, עד כמה היא מקפידה, שלחו לכם העתק מהתוכנה, עשיתם את כל הדברים? לא. אה, אתה אומר אולי יחליפו ספק, תוכנה? לא, לדעת איך התוכנה מרגישה כזה, סתם כאילו זה נחמד. זה כמו שלי, יש עוד זמן עד שאני מסיים את הדוקטורט, אבל המנחה שלי כבר אמר, תסתכל על הטפסים, מה מגישים, מה זה, זה נותן מוטיבציה כזה, אתה אומר, זה מתקרר. הבנתי. אז אני סוכן פה את הסחקרולים, תחשבו, כל תרגיל מקרב אתכם לרישיון. וואו, חשבתם על זה פעם? כל תרגיל, כל תנועה, כל פסע, כל מס נדחה, הוא 0.00001 אחוז מהרישיון, בסדר? צוברת אחוזים, קרדיט. אז הנה ככה, כי אין ספק שאם תפתרים מספיק תרגילים, בואי, עוברת, בסדר? אז זה לפה, וזה לפה, וזה לפה. ככה, אגב, היה לי, כשהייתי תקוע קשות בדוקטורט ולא ידעתי מה לעשות, אז עשיתי לעצמי כלל, ואמרתי, אני לא סופר לעצמי ביצועים, אני סופר שעות. מבחינתי, אם עבדתי היום חמש שעות על הדוקטורט, מבחינתי התקדמתי גם אם לא התקדמתי, זה עוזר, כי לפעמים הפריצות באות בברסטים. אתה כאילו מונע את התחושה הזאת שלא לא הולך לי. Um, יופי. ואז אני אומר, אוקיי, אבל מה, מה אתה רוצה להגיד בזה? אז אני מאוד אוהב להציג את זה עם פקודה, לא חייבים. אני בא ומתחיל לומר שנכס המס הנדחה גדל. ואני אוהב להתחיל מזה. חובה, נכס מס נדחה, בגובה ההפרש או העלייה בנכס המס הנדחה. זה אחד. חוץ מזה, יש לי גם עלייה בהתחייבות למיסים נדחים. אז זכות התחייבות למיסים נדחים, שוב, בגובה ההפרש בהתחייבות. והשאלה מה יותר גדול, כי לפי זה אדע, האם הערך המשלים, הוא זכות הכנסות מס נדחה, או חובה הוצאות מס נדחה, לדעתי הערך המשלים הוא זכות. <תודה> ובסך הכל אני בא וטוען סף. אין בעיה. אז אני אומר, אני רוצה בסך הכל לקחת את היתרות שיש לי בנכסי מיסים נדחים מצד אחד, בהתחייבויות מיסים נדחים מצד שני, אולי אני גם יכול לסמן את זה בצבעים שונים, ולעדכנן. באופן טבעי ובאופן כללי, שינויים או עלייה בנכסי מיסים נדחים זה בחובה, כמו כל נכס. הגיוני? ושינויים בהתחייבויות למס נדחה, אם ההתחייבות עלתה, יכול להיות שהיא גם תרד בשנה מסוימת, זה בזכות, בסדר? בגובה ההפרש. עלייה או ירידה בהתאמה. הנקודה היא שכמובן, שאחרי שאני מכיר בשינויים בנכסים ובהתחייבויות, מה הסעיף התוצאתי שמאזן את זה? והתשובה היא, הכנסות או הוצאות מס נדחה. אני ארשום את זה גם פה שיהיה כיף, זה בעצם 72, 683 פחות 27,883. ההתחייבות למס נדחה היא בעצם ה-210, 912, מינוס 182, 254, והכנסות מס נדחה זה מה שמאזן את הפקודות, 44, 799, 28, 657, ואז כדי לקבל את כל הניקוד על השאלה, כל מה שהם צריכים לעשות זה לרשום, סעיף הוצאות המס בדוח רווח והפסד נקודתיים, הוצאות מיסים שוטפים, שזה השורה התחתונה, בדוח ההתאמה אחרי כל ההשפעות, נרשום את זה, השורה התחתונה בדוח ההתאמה, בניכוי הכנסות מס נדחה, אם היו הוצאות מס נדחה זה היה בתוספת, וסך הכל הוצאות המס בדוח רווח והפסד. וסיימתי או... את המתוק הזה ברמת בחינה. אם אני דורש את התנועה במיסים הנדחים, אז אתה צריך להראות לי את התנועה. לא קריטי להראות ספציפית את זה, אבל את ה 16142 צריך, אז לא יודע עד כמה זה מקל. גם להראות לך לשקטת הפרקציה עצמו לא, את התרגיל לא צריך. כן, מופנה לתאים, בטח, בטח. זהו, אז איזה כיף, עשינו תרגיל שלם, מההתחלה עד הסוף בעיקרון. פחות או יותר במבנה, בפורמט, ברמת הקושי, בזה. יש לנו עוד כמה סוגיות קטנות שאני רוצה לעבור איתכם. אף תר הפסקה, סוב, בואו נצא להתרעננות. נראה דוגמה, אני לא יודע אם אני יכול, כי זה קורס חדש עבורי, אבל בואי נראה. צריך להתקדם יותר לקראת ה... זה... בהמשך, בהמשך. נראה איך אנחנו נבנה את המבחן, ואז... טוב. אגב, אנחנו צריכים גם לבדוק, יש לנו איזה שיעור שצריך להזיז, היה איזה משהו, אבל... טוב, צאו להפסקה, סדר את הדברים. עד... יש גם תוספת וגם אחד מהתוספות צריך להזיז, קיצור, יהיה כיף. צאו להפסקה, תתרעננו לכם. תשתדלו לחזור באזור שתיים, יש מצב תחזרו עד 2. הלוואי וכן, see you soon. יריב, הוא שאל אותך שאלה. זהו, לא, הוא ענה לי על השיח שלנו. אנחנו אומרים את הדבר המאוד נחמד הבא, אנחנו רוצים לסגור סוגיות אחרונות ב-Yas 12, שיעור הבא נתחיל מלכרים. זה לא סוגיות כבדות מדי, אבל הן נחמדות, הם ידברו על חריגים, ידברו על ייחוס מיסים כנגד קרן הון, שעובד קצת אחרת ברמה תוצאתית, והכל כמובן עם תרגולים רלוונטיים כדי לדבר תכלס. So, let's get this party started in here. בואו נעשה את זה, בואו ניקח את זה כאן. ובואו נעשה קורס נוצי, והנה כך. אז אני עברתי סוף סוף לגיליון שנקרא Lecture 5, עד עכשיו אלו היו השלמות בגיליון Lecture 4, ואני רוצה לדבר על כמה סוגיות קטנות כאמור, אין לי מה לתת מונולוג גדול. הסוגיה הראשונה היא ייחוס מיסים כנגד קרן הון. אני שמעתי שאתם יודעים יס 16, ולא זו בלבד, אני שמעתי כעת, גונבה לאוזני שמועה, איזה טעות עשיתם. שאתם יודעים גם נב"מים, נכסים בלתי מוחשיים. בהינתן העובדות הללו, אתם ודאי יודעים ששני בסיסי המדידה המקובלים, יס 16, יס 38, הם שניים. גם עלות, אבל גם הערכה מחדש. בסיס הערכה מחדש זה אחד מבסיסי המדידה שאני הכי שונא בעולם הזה, בגלל חוסר הסימטריה הגלומה בו, למרות ההיגיון המסוים בבסיסה, וגם ייחוס המסים שלו עובד בצורה דומה. למעשה, החשבונאות אומרת, אם יש אירוע שהשפיע על רווח והפסד, אז ייחוס המס בגינו גם יהיה כנגד רווח והפסד. חובה הוצאות מס נדחה, זכות התחייבות למיסים נדחים וכן הלאה. אם לעומת זאת, ההשפעה של אירוע היא לא על רווח והפסד, אלא על רווח כולל אחר, a.k.a. קרן הון, אזי גם השפעת המס בגין האירוע תתקזז מול קרן ההון תדבר באותה שפה, ולא תזקף להכנסות והוצאות בדוח רווח והפסד, אלא לרווח כולל אחר גם, כך שההשפעה של השינוי בקרן הערכה מחדש תהיה בנטו, זה הסיפור. אז מיד נתחיל ונראה איך זה עובד תכלס, כי כמובן במלל זה מתערבל, ואני מאט. בדיוק, זה מורכב כשאני מדבר באוויר, אבל הנה. חברת שהם, שהיא לא באמת משוהם, רכשה מכונה לחימום נקניק. עלות המכונה 100,000 שקלים. פעניק את העובדים. מועד רכישת המכונה 1 בינואר 2023, והיא מופחתת על פני עשר שנים, קו ישר, בלי גרוט, בלי נעליים. אבל, לצד ההפחתה על פני עשר שנים, החברה מאמצת את מודל הערכה מחדש לשם מדידת תמידי הרכוש הקבוע בקבוצה הזו. נכון, הערכה מחדש צריך ליישם באופן עקבי לגבי כל הפריטים בקבוצה, לה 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 לה. כאשר תדירות השיערוך היא אחת לשנה, ומאפסים את הפחת הנצבר בכל מועד שערוך, קיצור שערוך כל שנה. ידוע כי הרווח לפני מס בחברה, רווח והפסד, so to speak, לא רווח כולל, 800,000 שקלים, וכי רשות המיסים מכירה בהוצאות ובהכנסות בגין פריטי הרכוש הקבוע לפי מודל לעלות. שיעור המס הוא 23%, הוא לא צפוי להשתנות, ו... החברה צופה כמובן הכנסה חייבת במס בעתיד הנראה לעין, שזה העיקרון של ייחוס מיסים באופן עקרוני. אם ידוע שהשווי ההוגן של המכונה לתום 2023 עלה ל-150,000, אז אני רוצה שתציגו לי את דוח ההתאמה, את התנועה במיסים ואת סך הוצאות המס ברווח והפסד. שאלה מאוד קלה, נתחיל מהבייסיקס, בואו נראה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדעת על כל פריט רכוש קבוע בעולם הזה, זה כמובן, יש כאן גם רק אירוע אחד, זה מאוד טריוויאלי, זה לדעת מה ערך הספרים שלו אל מול המדידה שלו לצורכי מס. ולצורכי מס זה מאוד פשוט, נכון? 100 מופחת ב-10, בלי גרת, אז זה יהיה 100 ואז 90, נכון? אם לא בסדר, תגידו לי, כמובן, יש לכם את ההסבר בתוך הנוסחאות. אבל כל שנה יורד ב-10 וזה רק שנה אחת. לגבי ערך הספרים, הרי שכשהכרתי בפריט, מדידה במועד ההכרה לראשונה, אתם אוהבים לקרוא לזה, זה היה מאה, אבל בתום עשרים ושלוש, הפריט גם מופחת, יש לנו את התהליך, אבל גם דואגים, הואיל ומדובר בשנת שערוך, להציב את ערך הספרים של הפריט על שוויו ההוגן, נכון? אז אם השערוך הוא כל שנה, והערך העדכני הוא כמה היה? היה כתוב פה. 150, אז הוא יוצג ב-150. נכון שהתהליך הוא יותר מורכב, קודם רושמים פחת ואז מאפסים, אבל שנייה, מדידה מאזנית נטו, שזה הבסיס לייחוס המסים מבחינתנו. יופי. עכשיו השאלה, מה ההפרש הזמני, והאם הוא חייב במס או ניתן לניקוי. אז ב-2023, בתחילת השנה, אין הפרש וכלום לא רלוונטי בקביעת הערך הזה, אבל לתום השנה נוצר הפרש. אני כבר כתבתי שהוא חייב במס. נשאלת השאלה, למה? התשובה כאן היא כפולה. קודם כל אפשר להגיד שאם הפריט הזה יימכר בעתיד, אז רשות המיסים, בהתאם לשווי העדכני, תדרוש ממני מיסים נוספים. זה אחד. אבל מעבר לעובדה הזו, מה קורה עקרונית כשפריט משוערך כלפי מעלה חבר'ה? הוצאות הפחת בגינו בתקופות העוקבות גדלות, לא, כי ההפחתה בתקופות עוקבות תבוצע לפי בסיס הפחת העדכני, שהוא הערך המשוערך. ואז רשות המיסים תגיד, מה זה הפחת הגדול הזה? תגיד לי, אתה השתגעת? תגיד, כן, השווי עלה, זהו, מה השווי עלה, מה עלה, אני מפחיתה לך את העלות כפרה. ולכן, בעתיד, כשרשות המיסים, ת... סליחה, כשהחשבונאות תכיר בפחת גבוה, רשות המיסים תגיד, no can do כפרה, ותדפוק אותי, נכון? לכן זה הפרס זמני, חייב במס, יחויב במס, כאשר בעתיד אני אכיר בהוצאות פחת גבוהות, ברשות המיסים תגיד לי. <מח> מה שיעור המס? שיעור המס הוא 23 אחוזים, nicely done, ואני מייצר לעצמי נכס מס נדחה, על כך אין עוררין, ובינתיים זה מאוד קרוב לשערוכים שעשינו לנדלן להשקעה ולפריטים דומים, נחמד בינתיים. <מח> הנקודה <מח> היא... כן, התחייבות למס נדחה, מה אתה לא יודע? זה, לא מתבייש, התחייבות למס נדחה. מבינה? הוא אומר לי, לא, זה נכס, זה נכס. התחייבות ברור, חייב במס התחייבות. למה סתם כאילו? לא... זה, תודה. עכשיו, אם זו התחייבות למס נדחה שהיא מאוד יפה ומרנינה פה, אז אנחנו ממשיכים הלאה, ובעיקרון בעיקרון, הייתי רוצה לעשות שני דברים. קודם כל, הייתי רוצה את התנועה בהפרש הזמני הזה, לנקות מההכנסה החייבת בעיקרון, כי זו כאילו הכנסה, מס הכנסה לא ממסה אותה, אבל תכלס, זו לא באמת הכנסה. זה רווח כולל אחר, אני לא מתחיל ממנו בכלל. ולכן, אני לא מכניס את זה בכלל לדוח התאמה, כי מבחינתי, הרווח החשבונאי, החייב במס. כתוב פה רווח לפני מס, רווח לפני מס זה לא רווח כולל אחר. בסדר? זה לא רווח כולל, נקודה. זה רווח מדוח רווח והפסד לפני מס. והוא לא מתחשב בפני עצמו בתנועות בקרן ההון, שמוצאות את מקומן ברווח כולל אחר, בסדר? אז רווח חשבונאי לפני מס, לא רווח כולל אחר, הוא 800,000 נתון, אין לי מה לייצר התאמה על זה, כי מנקודת ראות רשות המיסים וגם מנקודת ראותי, וזה קצת שונה, זה לא חלק מהרווח, נכון? שי, למה? אבל השווי עלה. כן, אבל כשהשווי עלה, את הכרת בו כנגד קרן הון, לא כנגד רווח והפסד. אז הרווח החשבונאי נשאר 800, אני לא הכרתי בעלייה ברווח והפסד, כי זה, זו קרן הון, רשות המיסים לא הכירה בעלייה ברווח והפסד, כי היא בכלל לא רואה את זה, ולכן הרווח החשבונאי לפני מס לא דורש התאמה. אני ארשום את זה רגע פה, כי זה אולי פחות ברור מבחינת ההסברים שלי, ואני אומר. שימו לב, החשבונאות לא מכירה ברווח והפסד בעליית הערך, אלא בקרן הון. רווח כולל אחר, לה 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 לה. גם רשות המיסים לא מכירה מבחינתה בעליית ערך זו, ולכן בהיבט הערך המגולם ברווח החשבונאי לפני מס, אין בשלב ראשון צורך בהתאמה, בשונה מכל המקרים האחרים שראינו. מעניין. Mm, לכן אין צורך בהתאמה בהקשר דנן. וואו, מדהים. אוקיי. עכשיו, לגבי ההשפעות הנוספות, אני אומר, זה המיסים השוטפים, אבל מה לגבי מיסים נדחים? אז יפה. קודם כל, נוצרה, כמו שאמרת, התחייבות למס נדחה. וכשנוצרת התחייבות למס נדחה, במקרה הקלאסי הנפוץ, חובה אוצרות מס נדחה, זכות התחייבות למיסים נדחים. אבל כאן זה לא נכון. כאשר אני רוצה לייחס מס כנגד אירוע שהתבטא בדוח על הרווח הכולל האחר, כלומר קרן הערכה מחדש, חבר'ה, הפעולה שלי היא כפולה. אני רושם את העלייה הזו, 60,000 בחובה רכוש קבוע ברמת הנטו, זכות קרן הערכה מחדש, בואו נצבע את זה באדום שיהיה ברור, אבל מיד לצד פקודה זו, ואולי אני אוסיף קצת שורות שיראה יותר ברור, מיד לצד פקודה זו, אני רושם פקודה נוספת, שתכליתה, גייז, היא לגלם את השפעות המס לאותו מקום, כלומר, בצורה הזו. רגע? היי ועלק. זו הפעם הראשונה בקורס שבה נתקלנו בהפרש זמני שהולך מצד אחד להתהפך בעתיד, ולכן יש עליו נכס או התחייבות למס נדחה, תלוי בכיוון, ומצד שני, האירוע שיצר את ההפרש הזה ובהתאם את המס הנדחה, הוא לא מופיע בכלל ברווח והפסד, ולכן <אנ> אני לא יכול לבוא ולייחס את ההשפעות של המיסים הנדחים לרווח והפסד, אלא מה שאני עושה, אני מקזז, אני מקדין את הקרן, את סך התנועה נטו, ברווח הכולל האחר בסכום הזה. כלומר, אשכרה פקודה לקרן ברוטו, ופקודה מקזזת יחסית למתן גילום להתחייבות למס נדחה כנגדה. זה ההבדל העקרוני. <שמע> <שמע> שזה... יפה. בשאלה הקודמת, כשהייתה לנו קרקע, הקרקע היוותה נדל"ן להשקעה. שינויים בשווי נדל"ן להשקעה, שנמדד בשווי הוגן, הם תמיד כנגד רווח והפסד. ולכן הטיפול בו, בהיבט מיסים נדחים, הוא תמיד יהיה כנגד הוצאות מס, נכסי מס כמו שצריך. כשיש לי שינוי שלא עובר דרך רווח והפסד, אז גם ההתחייבות או נכס מס נדחי יבוא כנגדו, זה בדיוק הקטע. יפה. ואז אתה אומר, אבל שי, ההתייחסות שלך למודל הערכה מחדש כרכיב שפשוט לא תכניס להוצאות או הכנסות מיסים נדחים, הניח פה בצורה מובהקת שההפרשים הנובעים מהערכה מחדש תמיד הולכים לקרן הון. אנחנו למדנו עם מרצה נורמלית את הקורס הקודם, בשונה מהמרצה מה הנוכחי של הקורס הזה, ולכן אנחנו זוכרים היטב ששינויים בשווי הפריט הנובעים מהערכה מחדש, כתלות בכיוון, בנסיבות וכן הלאה, כן יכולים, לעיתים, להיזקף לרווח והפסד. אז מה קורה כשזה חלק וחלק וכולי? אז נצטרך לפצל, ובמקרה חשבתי על זה, אז הכנתי עוד תרגיל, שלוקח את המקרה הפשוט הזה צעד אחד קדימה. אז בואו נראה. אז זה היה מקרה מאוד פשוט, זו לא רמת בחינה, לא רמת בחינה רק להבין את העיקרון, אם הכל נובע מקרן, הכל מתקזז כנגד הקרן, ועכשיו שאלה שיותר קרובה לרמת בחינה, כיאה לשמה עידו הקונדיטור. קרן האחרון החדש בנטו, איזה פחות זה אם אני רוצה. בבקשה. נכון מאוד. נכון מאוד. גם לא. ברווח כולל אחר, ההשפעה תהיה בנטו של הקרן. אני אסביר לך, אני חייב לפתוח את זה, חבר'ה, אני חייב לפתוח את זה. ה עשרה הוא המכפלה של ה-23 אחוז בגובה ההפרש שנוצר, בעצם... ה-60 הזה לא משפיע על רווח והפסד, אבל אני כן מקזז ממנו את ההתחייבות למס נדחה, אתה מבין? במקום לרשום, חוב... רגע. <ש> במקום לרשום חובה הוצאות מס, כמו בדרך כלל, אם נניח האירוע פה היה חובה רכוש קבוע זכות רווח, רווח מעליית ערך נניח, בסדר? אז הפקודה פה הייתה סטנדרטית, זכות התחייבות חובה הוצאה. אבל בגלל שהעלייה ברכוש הקבוע היא כנגד קרן, אתה עדיין מכיר בהתחייבות, אתה לא יכול להתעלם ממנה, אבל אתה מקזז אותה מהקרן במקום להכיר בה כהוצאה. זה הסיפור פה. בסדר? נכון, לא בדוח התאמה וגם לא בדוח רווח והפסד, זה רק מוביל לכך שההשפעה נטו על הדוח רווח כולל אחר, השינוי בקרן הערכה מחדש נטו, זה יהיה לפי 60 בנטרול המס עליו. אוקיי. Uh, רגע לפני שנעבור לשאלה שתיים, אני חייב uh, להשיב פה לשוהם. היא שאלה, שייקה, מה נסגר עם העניין הזה של המכונה לחימום נקניק? ואני אגיד לכם. Uh, בעברי אני הייתי מלמד ברחבי הארץ, בהיי שלי, כשהייתי בגיל של שוהם, פי 13 מוסדות. וכמובן שכמו כל uh, road warrior, לוחם דרכים, אני הייתי סועד את נפשי לעיתים קרובות ב-yellow. כמובן, מסעדת יוקרה. עכשיו, זכור לי במיוחד שב-Yellow יש סלילים ארוכים ממתכת, שעליהם מסתובבות כל העת נקניקיות עבות שמנות. עכשיו, הנקניקיות המסתובבות תמיד מבריקות בצורה חשודה, והן הזכירו לי כלה בחופתה. מאז אני הבטחתי לעצמי, בסדר? שאני לא נוגע בדבר הזה, וכדי לזכור, אני מתעד את זה בכל הקשר אפשרי מבחינתי. זהו, לא, לא, ההפך. שנייה, אתה יכול להבין אבל מה הקשר? מה? ניקיות. כן, פרנקפורט כזה, לא? בדיוק, וגם אנחנו נגיד זה. הפולנים אומרים. כן, אוקיי. אז למי שתהה, עכשיו, אחרי שהשבתי אתכם, סיפקתי את סקרנותך, שוהר. שוהם, הגיע הזמן לקרן הון של עידו הפעם, עידו לא קונה מכונת נקניק. אה, בבקשה. אגב, מכונת נקניק זו ברירת מחדל. אם אני מצליח לזהות אה, צורך פונקציונלי של מישהו בפריט אחר, אני בדרך כלל נותן לו, אבל אצלך זיהיתי איזשהו צורך, יש לך את הכל בחיים, אז אמרתי מכונת נקניק להשלים את הפאזל. חברת, חברת כן. כן. חברת עידו הקונדיטור רכשה תנור חדש, בעלות של 200,000 שקלים. התנור מופחת על פני חמש שנים בשיטת הקו הישר, בלי גרת וכולי, והערכה מחדש כל שנה. ויש לי נתונים על השווי ההוגן של הפריט, שמה שאפשר לראות די מהר זה שהוא ירד חזק ואז עלה חזק. זה כמובן מאוד חשוב לנו כדי לראות את העניינים. הרווח החשבונאי לפני מס הוא 400,000 ו-500,000 בהתאמה בתום כל אחת מהשנים, יש צפי להכנסה חייבת, יש לי שיעור מס קבוע, ורשות המיסים פועלת כהרגלה בקודש לפי מודל העלות. מה שאני רוצה זה את דוח ההתאמה למס, את החבות במס שוטף, תנועה במסים נדחים והוצאות מס, בואו נראה לאט ובעדינות. אז נתחיל מהדבר הכי טריוויאלי, שהוא בסיס המדידה של הנכס. מבחינתי, מאוד הגיוני לבוא ולהגיד, אם השיערוך מבוצע כל שנה, אין ספק, קל שבקלים, שבמועד הרכישה הפריט נמדד לפי עלותו, שהיא 200 אלף, ובכל תום שנה עוקבת, שהיא שנת שערוך במקרה הזה, הפריט נמדד לפי שוויו הוגן, העדכני, שנתון בשאלה, 120 ו-180 בהתאמה, אין בעיה, no harm done. לגבי בסיס המס, המדידה היא כמובן לפי עלות מופחתת, שזה גם לא נורא, כי אם מדובר ב 200 אלף שקלים שמופחתים על חמש שנים, הפריט מאבד מערכו לצורכי מס, תוצאות פחת מוכרות למס, 40 אלף כל תקופה, נכון? 200 אלף חלקי חמש שנים, אז 40, 40. וזה יוצר לי, מבחינתי, הפרשים זמניים בכיוונים שונים, כמובן. למה? כי מה שקרה ב-2023 זה שהוקרה ירידת ערך. הפריט היה אמור להיות שווה 160 אלף של עלות מופחתת לפי בסיס המדידה או לפי הפחתה של 4-5 שנים, אבל בפועל כשערכתי ראיתי שהוא שווה 120 אלף. כלומר 40 אלף שקלים פחות. נשאלת השאלה, כדי לדעת לאן אני זוקף את ההשפעה של המס הנדחה, האם לקרן, האם כרגיל, האם הפער הזה מצא את מקומו חשבונאית כהפסד או הוצאה ברווח והפסד, או שמא קוזז מקרן הון שהייתה. כאלה שתי האפשרויות. אם פריט נמדד לפי מודל הערכה מחדש, ירידת הערך תקטין תחילה את יתרת הקרן הקיימת, ורק ירידות שהן בעוצמה גבוהה יותר יגרמו להכרה בהפסד. אז במקרה שלנו, זו שנת השערוך הראשונה, זה בהחלט אומר שלא הייתה יתרת קרן עובר לירידת הערך, ולכן הירידה מ-160 ל-120, רווח והפסד או רווח כולל אחר, רווח והפסד, יופי. עכשיו, זה מעניין, כי מעבר לכיוון ומעבר לאן זה הולך במס וכולי, אני חייב להבין שבגלל שההפרש השלילי שנוצר כאן הוא בעצם הוצאה אמיתית חשבונאית שהחברה הכירה בה ורשות המיסים לא, אז זה הפרש זמני רגיל, מהסוג שמקובל, ורק צריך להגיד שזה הפרה זמני ניתן לניקוי, כי מס הכנסה דפק אותי, הוא לא הכיר בהוצאה שאני הכרתי בה, ובעתיד, כשבאמת ההוצאה הזאת תתממש, בין אם בצורה של הוצאות פחת מוגברות, או מכירה בהפסד, זה יתהפך. עכשיו, זה אומר שבסוף 2023 הסיפור הוא פשוט יחסית. אני הכרתי בהוצאות אמיתיות, לא בקרן הערכה או שינוי בה, רשות המיסים לא הכירה בהוצאה, היא תכיר בה בעתיד, יש לי הפרש זמני, ניתן לניקוי, והוא יוצר לי נכס מס נדחה. עזבו כרגע את 2024, אולי אני קצת אה, אלבין אותה, הופה, שיהיה לנו כיף, ורגע, 2024 שנה הרבה יותר מעניינת, ואני אומר, ב-2023, בואו נתחיל מדוח ההתאמה, בסדר? בשנת 2023, אנחנו טוענים שהיה כנתון רווח חשבונאי לפני מס של 400,000. אוקיי, עכשיו איך אני רוצה לטפל בדבר הזה? האם הרווח החשבונאי הזה לפני מס הוא סופי, או שאני יכול לבוא ולהגיד, צריך לבצע פה התאמות? עזבו את מה שכתבתי למטה, אני פותר אתכם ביחד עכשיו. <תאמה> יש התאמה? <תאמה> כן. רשות המיסים, הלכה למעשה לא הכירה בערך הרלוונטי כהוצאה, וכשיש הוצאה, הפסד מירידת ערך שהוא לא מוכר, אנחנו צריכים להוסיף, כן. אז לא משנה אם עשיתי או לא עשיתי, אנחנו עכשיו נתקן את זה פה כמו שצריך, רגע, בצורה היפה הזו, ונייצר פה התאמה חיובית. איזו התאמה חיובית? על מה? על הפסד מירידת ערך. שהוא לא מוכר לצורך מס, ההפסד מירידת ערך הוא ארבעים אלף, ככה שההכנסה החייבת פרופר, סליחה על הגרירות והגדלות, רגע, הנה, תודה, ההכנסה החייבת פרופר במס חברות רגיל, תהיה הסיכום של שני הערכים הללו. הכנסה חייבת במס חברות, זה פלוס זה, תודה. עכשיו, הדבר המתוק הזה, אני רוצה לחשב עליו מס שוטף, לפי שיעור המס הקבוע פה, המתוקי, שהוא 23 אחוז, ולכן המיסים השוטפים, בואו ניקח אותם מהגודל הנכון, 101,200. nicely done. תודה רבה. עכשיו אני אומר, טוב, אז... דוח ההתאמה למה סיימתי? אין פה הכנסות שחייבות בשיעור מס מיוחד, אין פה תרומות עם זיכויים, אין פה כל מיני דברים מיוחדים, אלה כל ההפרשים. השאלה היא, מה לגבי המסים הנדחים? בתרגיל הקודם היה שינוי, בעיה או הפרש ביני לבין רשות המסים, אבל הפרש שכל הערך שלו נזקף לקרן הון לרווח כולל אחר. פה יש לי הפרש שכולו נזקף לרווח או הפסד ממש. ולכן, בדומה להפסדים אחרים, בהקשרים אחרים, את התנועה שנוצרה, במקרה הזה, בנכס המס הנדחה, אני זוקף כנגד הוצאות מיסים ממש, לא כנגד קרן כלשהי, שלא באמת נוצרה פה עדיין כרגע. מדובר בחובה נכס מס נדחה, למה? כי צריך להגדילו, הוא היה אפס, עכשיו הוא תשע 9200, ובזכות, לא יהיה לי שום קרן ושום נעליים, יהיו לי הכנסות, מס נדחה. כמו שאני רגיל, כמו שאני מורגל. יופי, זה אחד. זה כמובן אומר שסך הוצאות המס ב-2023 תהיינה לפי 101-200, שזה כמובן מס שוטף, בניכוי ההכנסה של מס נדחה שמקטינה לי את ההוצאה, זה 92,000, והכל בסדר מבחינתי, 2023, לא שנה מיוחדת. 2024, לעומת זאת, כן, סליחה? שנה הבאה, אם זה ירד עוד? אה, אוקיי. אם בשנים הבאות הנכס יורד ויורד, נכון. אבל מתי זה יתהפך? זה יתהפך כשרשות המיסים תמשיך להכיר לך בהוצאות פחת ואתה תפסיק, בסדר? או תכיר בפחת נמוך יותר לאור הקיטון בשווי הנכס.

אתה באת וחישבת מס שוטף שיותר גבוה, ואז ניטרלת את ההשפעה שלו דרך תנועה במס נדחה. הסיבה לזה זה שמס שוטף בסוף זה בגסות רבה תזרים מזומנים. אתה בא ואתה אומר, תראה, אמיתי, אני הוצאתי סלש מוציא מאה ואחת מאתיים. אני משקף למשקיע את העובדה. שיש לי פה במקביל הכנסה חשבונאית על בסיס צבירה, שההשפעה התזרימית שלה היא בשנים הבאות, אתה מבין? זה סוג של פירוק כזה. נכון, סך הוצאות המס ברווח, נכון. סך הוצאות המס ברווח והפסד זה מה שאתה משלם, אבל בתוספת או בניקוי השפעות ארוכות טווח של האירועים שקרו. עכשיו, ב-2024 קורה משהו הרבה יותר מעניין. מה קורה? 2024? הפריט שווה הרבה יותר 180. אז רשות המיסים, אני מזכיר לכם, היא הייתה ב 200 אלף פריט והיא מפחיתה אותו על פני חמש שנים, בלי שייר, בלי שום דבר, היא מורידה ממנו 40 כל שנה, בסדר? אז בואו נעשה את זה פה. טוב, ו-2024, לגבי ערך הספרים, ריגרדלס לתהליך שבאמת כולל, הפחתה, לפי בסיס חדש, לילילי, קרן הון, קפואה, לא קפואה, טיקי טיק, אני הולך כרגע ל-2024 ואני אומר, נכון ל-24, עכשיו אני חייב לשערך בכל זאת את הפריט לשוויו ההוגן העדכני, שהוא 180. אוקיי, אז עכשיו יש לי הפרש זמני שהוא הפרש חיובי, כלומר הפריט שווה יותר כסף ממה שרשות המיסים רואה. זה אומר, שבהמשך, בעתיד, בין אם בצורה של הפחתה, שזה מה שסביר שיקרה, או לי אישית תמיד קל יותר לחשוב, נניח שאני מוכר, למרות שזה לא לגמרי מדויק, זה לא ההיפוך היחיד שיכול לקרות, אז כנראה אני אצטרך לשלם יותר מיסים, כן? כי אם הפריט שווה יותר, ונמכור אותו ביותר וכולי, או שבשנים הבאות אכיר בפחת גבוה יותר לאור בסיס הפחת שעלה, לא יכירו לי בו. בקיצור, אני הולך להידפק מזה, כמו שכולנו אוהבים. אז בואו נרשום את זה כך. 60 אלף, וזה הפרס זמני שהוא חייב במס. כמו שאמרנו באופן כללי, כשנכס ערכו עולה, אז באופן כללי, בעתיד, אני אדפק מזה אם מס הכנסה עדיין לא חייב אותי במס, וכולי וכולי. שיעור המס ברמת ההשפעה על נכסי והתחייבויות מיסים נדחים, יעבוד לגמרי אותו דבר, כי שיעור המס פה קבוע וצפוי להיות קבוע גם בעתיד, 23 אחוז, ונכס המס הנדחה, או במקרה הזה, התחייבות למיסים נדחים תהיה לפי המכפלה, 60 אלף כפול 23%. אחוז. עכשיו, איפה הדברים מתחילים טיפה להסתבך? לאן אני זוקף את השינוי או את התנועה במיסים הנדחים? במעבר מ-2023 ל-2024. כי התנועה במיסים הנדחים מתחילת עד סוף 23 לחלוטין הלכה לרווח והפסד להכנסות או הוצאות מס נדחה. והסיבה הייתה שכל האירוע שיצר את ההפרש הוא אירוע תוצאתי, ברווח והפסד ממש, היה ממש כיף. ב-2024, Not So Fast, שרלוק. אנחנו צריכים לבדוק בדיוק מה קרה, בדיוק מה פשר השינוי בערך הספרים של הפריט, איזה חלק מהשינוי הוא קרן הוני ואיזה חלק מהשינוי הוא תוצאתי. בואו נראה. ואני אמרתי כך, בואו איתי. אני מתחיל קודם כל, זלופק, מדוח ההתאמה, ולצורך העניין, בגלל שהשנה הזו היא שנה מורכבת, כי היו בה כמה שינויים, אני עובד לאט. אני אומר, ברמה החשבונאית, בסדר? ערך הספרים לפני שערוך היה 90,000. למה שי? כי הוא היה 120,000, אני מדבר איתכם על תום 23 בספרים. נכון לתום 23, לגמרי הוא מופחת על פני ארבע שנים שנותרו, כי במקור הוא היה חמש, אבל עברה שנה, אז ארבע, ואני מפחית אותו על רבע, וזה מה שיוצא לי. השווי העדכני, הכוונה לשווי הוגן, הוא 180, ולכן, אין ספק, הייתה לי פה עליית הערך, לפעמים אני אוהב לקרוא לה עליית ערך כלכלית, אולי נזיז את זה טיפה למטה. עליית ערך כלכלית, חכו שנייה, אני מזיז טיפה, שאין לי מקום לרשום לכם את זה בצורה יותר הדרגתית, של כמה? זה 70 אלף שקל, לא? מ-90 ל-180, בואנה, העליתי את זה, חבל על הזמן. דקה. יופי. תודה על הסבלנות. ואז אני אומר, אוקיי, אז הייתה פה עליית ערך כלכלית. עכשיו, מה זה עליית ערך כלכלית? ככה, אני קורא לזה, זה אומר, עזבו אתכם חשבונאות, בסדר? ברמה עקרונות חשבונאים וכולי, תקרות, רצפות, עזבו. אם לא היה שום שינוי נוסף, הפריט היה אמור להיות 90, נכון? עובדתית, הפריט הוא 180. ולכן עובדתית, הפריט עלה ביחס לאופן המדידה ברמה של סטידי סטייט ב-90 אלף, נכון? זה באופן כללי. עכשיו, למה אני קורא לזה עליית ערך כלכלית ולא עליית ערך? זה הסלנג שבו אני אוהב להשתמש. כי אני לא באמת יודע באופן מיידי לאן אני רוצה לייחס את עליית הערך הזו. בפרט, האם אני מייחס אותה לקרן הון בלבד, לרווח כולל אחר, או שאני מייחס אותה לרווח והפסד, או חלק וחלק. מעניין. עכשיו, כדי לבדוק האם ועד כמה אני יכול לשייך לרווח והפסד או לרווח כולל אחר, אז מה שאני אוהב לעשות זה תמיד לחשב גודל שאני אוהב לקרוא לו יתרת עלות מקורית מופחתת, או אם תרצו, אפשר לקרוא לזה יתרת עממם. אכלת פעם עוגיות בתיאבון? עממם. עלות מקורית מופחתת, ולמה? כי בעצם אני אומר, התקרה שלי להכרה בגודל רלוונטי לגבי הכרה ברווח מעליית ערך, זה לעולם לא יכול לעלות על הסכום הכולל שבו היה נמדד הפריט אילו לא היה חווה שינויי שווי מעולם. כלומר, המאה העשרים אלף האלו, חבר'ה, בסך הכל אומרים, הפריט היה בהנחת סטידי סטייט, ללא שינויי שווי, עם פחת רגיל, עם שיטת ההפחתה, עם הכל בסדר, הוא היה אמור להיות 200 אלף, מינוס 200 אלף חלקי חמש כפול שתיים, נכון? ולמה הגודל הזה חשוב? יש כמה דרכים לטפל בזה, כן? כל אחד לומד את זה אחרת. אני אומר שכל עליית הערך, כל הדרך, מ-90 עד ל-120, זה בעצם ריקברי של הפסד אמיתי. וכל עליית הערך מעל 120 ועד השווי ההוגן העדכני, היא זו שתיוחס לקרן הון. כלומר, המעבר הולך להיות, נעשה פה חיצים יפים למענכם, עליית הערך, כי זה גם 90 ו-90, זה קצת מטעה, עליית הערך שאותה אציג, מ-90, כל הדרך, מפה, עד וכולל המאה ה-20, הנה, כאן, תכף נזיז טיפה, וופה. עליית הערך היפהפייה הזו, היא עליית הערך שתיזקף לרווח והפסד, מפה לפה, תכף אני אסדר את זה, ז'ונגלר שתתעלפו ממני. הנה? וכל עליית הערך הנוספת, מעבר למה שמסומן פה בכיוון החיצים היפים, ארוז, נעשה ככה, יש yes, סר, כל מה שמעבר לשלושים הללו, הולך להיזקף כנגד קרן הון. עכשיו, מי שאומר, שי, רגע, לא, אנחנו לא למדנו ככה, לא הבנו ככה, איך שאתם רוצים. יש כאלה שאוהבים לעשות הפרשה לירידת ערך, ולהפחית ההפרשה, אני לא יודע, באמת, כל מרצה מראה את העניין הטכני הזה אחרת. אבל העיקר להבין שאין מצב, וזה החטא החמור ביותר, אין מצב בעולם, שאני אקח את כל העלייה הזו לקרן הון. זה לא הגיוני, כי התקן יס 16 מגדיר במפורש. עליית הערך תיזקף לישירות, לרווח כולל אחר, אלא אם כן או עד למידה שבה היא מחזירה הפסד שהוכר בעבר. זה בגדול הניסוח של התקן. אז פה, הדלתה הזו, שהיא 30 אלף, איזה יפה זה, יפה כמוני. פרט השלושים האלה? כן, סליחה. השלושים אלף האלה הם בעצם מבחינתי רווח אמיתי מעליית ערך, כי הוא לא מוביל אותי למעל היתרה המקורית, אלא משחזר אותי אליה, אז הוא בעצם משיב הפסד שהיה בעבר, וכל עלייה נוספת, ומה לעשות שהולכת להיות עלייה נוספת, מ-120 ל-180 היא זו שתלך לרווח כולל אחר לקרן הון. וואו. אז בואו נעשה לכם את זה גם, שתתעלפו ממני. בואו לפה. תראה איך את אוהבת את זה. וואו. וואו. אתם רואים? אני היחיד שהופך אקסל, הוא נראה אצלי כמו קנווה. עכשיו, פה לפה. מה זה השישים האלה? לא הבנתי, שי, אתה עושה כל מלא חיצים ובלאגנים, לא ברור לי. מה זה הדבר הזה? בואו נצבע אותו בצבע עליז. נצבע אותו בירוק. למה נצבע אותו בירוק? כי אני נותן לו את המסלול הירוק. בוא, אחי, אתה איתי לרווח ואפסי. למה? כי אתה אומנם עליית ערך. אבל את העליית ערך שעושה ריקאברי לנכס, לעלות המופחתת המקורית שלו, לא מעבר. ואז בא עוד ה-60 אלף, כולו אומר, תן גם לי להיכנס, תן גם לי. אתה אומר לו, אה, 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 כפרה, אתה תיכנס, אבל אתה תיכנס למועדון של הבלאי, אתה תיכנס ל-40 פלוס, אתה תיכנס לרווח כולל אחר. עכשיו, למה אני אומר שזה מועדון בלאי, רווח כולל אחר? כי כאילו המשקיע אומר, זה לא ברווח והפסד, כאילו, בסדר, שוב עלה, בסדר. ואז אנחנו אומרים, שימו לב, אז רגע, שנייה אחת, שי, תתמצת לנו את זה, אתה אומר, כששווי פריט עולה, אני בודק. מה הוא היה אמור להיות שווה לפי עלות מופחתת רגילה, זה אחד, ומהו ערך הספרים העדכני. כל עלייה עד לעלות המופחתת המקורית, בהחלט ניתן להכיר בה לרווח והפסד, ואגב, זה אומר שאם מסיבה כלשהי השווי העדכני היה 110,000, את כולו, את כל ה-20,000 הפרש, הייתי זוקף לרווח והפסד. אבל הואיל וכאן תקרת ההכרה בעליית ערך כנגד רווח והפסד במסלול הירוק היא 30,000, הרי שזה אומר שכל העלייה הנוספת בסך 60, לאן היא הולכת? לרווח כולל אחר. עכשיו, מה זה אומר מבחינת מיסים נדחים, שי? אז בואו נעשה את זה לאט ובעדינות, באומרנו. אני רוצה לפרק את התנועה בהפרש הזמני שנוצר לי פה, יש לי ווחד פער, קבלו, אני אומר ככה. קודם כל הייתה לי עליית ערך לרווח והפסד, הייתה, נכון? אף אחד לא מתווכח, 30 אלף. למה הפער בין ערך ספרים לפני שערוך? לבין יתרת עלות מקורית מופחתת, בהינתן שסכום העלייה הכולל היה מעליה. חוץ מזה, הייתה עליית ערך כנגד קרן הון. בואו נצבע את זה באותם צבעים, שיהיה ברור מה עשיתי. ירוק לעומת אדום. יופי. רגע, מה זה העשר הזה? שי, על מה אתה מדבר איתי? אה... הייתה גם תנועה בעקבות הפחתה. מה זה תנועה בעקבות הפחתה, שי? הרי בעצם, במהלך השנה כולה, כשאני רשמתי הוצאות פחת ברווח והפסד, אני רשמתי אותן לפי 120 חלקי 4, נכון? 30 אלף לשנה. כמה רשות המיסים רשמה הוצאות פחת? יש לכם מושג? 40 אלף. זה גם הפרש זמני ביני לבין רשות המיסים, כי זה ההפרש שנוצר, ואז מה שקורה, זה שסך השינוי בהפרש הזמני הוא בדיוק מאה אלף. תגידו, לא הבנתי, איפה אני רואה את זה? מינוס ארבעים? פלוס שישים? מה הפער? מאה. את ההפרש הזה, אחי, אני חייב לפרק כדי לדעת מה ממנו הולך ולאן. תנועה בהפרש הזמני שהיא כנגד קרן הון, אני לא רואה אותה בדוח התאמה בכלל. תנועה בהפרש הזמני, שהיא כנגד רווח והפסד, תלך לדוח חתמה, ותכף נראה מה המשמעויות הנוספות שלה. לכן, קבלו, סך התנועה בהפרש הזמני, ממש לפי הערכים הללו, בואו נסמן אותם אפילו בצבע כדי לייצר לכם איזשהו קישור חזותי, זה הדבר הזה. התנועה בעקבות ההפחתה של הפריט, יכולת גם לחשב אותה כ-plug אחי, אין לי שום בעיה, אני חישבתי אותה בתור הפרשי הפחת, חשבונאות מול רשות המיסים, ואז אני הצלחתי לנמק בצורה מושלמת מה קרה פה, עכשיו. בהינתן העובדה הזו, איזה ביטוי אני אתן לתנועה במיסים הנדחים? אז אני אומר לאט. קודם כל, יש לי בהגדרה עליית ערך כנגד קרן הון. בואו שנייה אחת נתחבר לתרגיל הקודם. בשאלה הקודמת ראינו. שאם יש לי פקודה, חובה, רכוש קבוע, זכות קרן הערכה, השפעת המס תקוזז כנגד קרן ההון הזו. וזה מה שאני רואה פה. עוד פעם, שי, תזכיר לי מה זה. זה בעצם לפי ה-60,000, שזה ההפרש שנזקף כנגד קרן הון, אבל למה זה 13-800? כי אני כמובן כופל את ההפרש שנוצר כנגד קרן הון בשיעור המס. הגיוני. 23 אחוז. Okay. אוקיי. נוצרה לי על זה התחייבות למס נדחה, כל יתר ההפרש נובע מהשפעות שמקומן ברווח והפסד. כל ההפרש הנוסף הזה, ה'9200', hmm, אתה יכול להסביר מאיפה הוא בא? כן. אני יודע שהיה לי כאן 900' שנוצר כנגד רווח והפסד, כולו מתבטל כנגד רווח והפסד, נוצר הפרש בכיוון הפוך, שכולו כנגד קרן הון, אני גם לא מתפלא לגלות שהתשע 9200 האלה, גייז וליידיז, הם בדיוק, לא יותר ולא פחות, מאשר ה-30 אלף, שזה הפרש כנגד רווח והפסד, פלוס עשרת אלפים, שזה הפרש כנגד רווח והפסד, או בקיצור ה-40 אלף, שגם מופיעים בהפרש הזמני למעלה, וכל המתוק הזה, טיימס, 23 אחוז. ולמה אני כותב את הפקודה הזו? כי כשאני מתאר את התנועה בנכס המס הנדחה, אני יודע שנכס המס הנדחה חייב להתאפס, תראו, הוא כבר לא קיים, ואני יודע שהאיפוס שלו נובע מהשפעה שנרשמה כנגד רווח והפסד, בין אם ההשפעה הזו נבעה מעליית ערך ממש, או מהפרשי פחתים. ולכן הדבר הזה הוא, מושי, הוא מושלם. נרשום רק את השלושים אלף האלה פה. כדי לעשות לכם עוד קישור חזותי, כי ברור לי שזה יותר מעצבן למעקב מאשר המקרים הקודמים, ברגע שיש לי את הפיצולים היפים האלה. נייס. Nice. וואו, שהרקת אותי. אז מה לגבי דוח התאמה, נו? אז אני אומר, לאט ובעדינות. דוח התאמה למס, נתקן אותו כמובן, נעדכן אותו, והוא ייראה כך. יש לנו רווח חשבונאי לפני מס, שהוא 500,000. מה שאני רוצה לעשות כמובן, זה לבחון מהן ההשפעות שנזקפו, כנגד רווח והפסד, ובגינן אני רוצה לתת ביטוי. אז מה שקורה פה זה, קודם כל הייתה עליית ערך לרווח והפסד. זה רווח ממש. האם רשות המיסים ממסה אותי על הרווח מעליית ערך? לא. אז אם רשות המיסים לא דורשת מיסוי על רווח מסוים, בדוח התאמה מה אני עושה? אני מפחית אותו. יופי. אז הפחית. רווח מעליית ערך. בום, ועוד אירוע שקורה זה הפרשי פחת. שי, שנייה, הפרשי הפחת שלך לא ברורים, מה עשית שם? אז אני אומר, זה נורא נחמד לי, אני הכרתי בפחת של שלושים אלף, לא? למה שלושים אלף? מ אלף חלקי ארבע. רשות המיסים אומרת, מה אכפת לי, אחי? אני מאתיים אלף חלקי חמש, אולה קרוס דה בורד. כלומר, רשות המיסים הכירה בהוצאות פחת שהן יותר כבדות. כשרשות המיסים מכירה בעוד עשירייה של פחת, 40 לעומת 30, אני רושם עוד הוצאות במינוס או דווקא פחות הוצאות, בפלוס. עם... <חית> תכף נראה התחייבות, אבל אתה מפחית, נכון? אז הפחית, בסדר? הוצאות פחת נוספות שהחברה לא רשמה כי בסיס ההפחתה של הנכס מבחינתה היה נמוך יותר לאור ירידות הערך בשנים קודמות וכאלה. אז זה יהיה העשר היפים האלה. פוקיק. אספה אותו בשחור כדי שיהיה איזשהו קשר, ואז אני מגיע סוף סוף להכנסה חייבת במס חברות. שי, רגע, רגע, עצור. מה, מה עם עליית הערך כנגד קרן הון? זה לא הולך לדוח התאמה למס בכלל, וזה לא ברווח והפסד, זה משהו אחר, זה מקזז את הקרן, תעזוב אותי עכשיו. ואז אני אומר, סך הכל, הכנסה חייבת במס חברות, הגדיל. וואו, עשה את זה יפה על מסחר אז סמי וסוס, סמי וסוס. בוא אליי. שיעור המס הוא 23 אחוזים, ואז המיסים השוטפים יהיו לפי ההכנסה החייבת כפול שיעור המס. עכשיו, זה מס שוטף, כלומר מס לתשלום. מס שאותו אני מחשב, על בסיס ההכנסות החייבות במס תכלס, שבהגדרה מתחשבות בפחת מלא, שמתעלמות מעליית ערך, ושמתעלמות מעליית ערך שבכלל נזקפה כנגד קרן הונית. יופי. אם אני רוצה את סך הוצאות המס ברווח והפסד, אני רוצה גם לתת ביטוי למיסים הנדחים שלי, נכון? ואז כתבתי אותם כבר למעלה, אבל בואו ניזכר. אמרנו, יש לנו שתי השפעות. קודם כל, אני איפסתי את נכס המס הנדחה כנגד הכרה בהוצאה ממש, וזאת בגין התנועות של 40 אלף שאשכרה קיבלו ביטוי ברווח והפסד, בגין הפרשי פחד ובגין uh, השחזור של ההפסד מירידת ערך שהוכר כרווח הפעם. חוץ מזה, יש לי את ההשפעה הנוספת שהיא בכלל לא משפיעה על ההוצאות, אלא נזקפת כנגד קרן ההון, כמו שרואים בביטוי האדום. לכן, מבין כל האירועים הללו, גייז, הדבר היחיד שמעניין אותי, הוא ה-900, אוסף הוצאות מס נדחה ממש, ההתחייבות שיצרתי כנגד הקרן קיימת במאזן, היא משפיעה על השינוי נטו בקרן ההערכה, כפי שתירשם, בדוח רווח כולל אחר, אבל היא לא בהוצאות המס שלי, ולכן דגדן. זהו, אז יש לי מיסים שוטפים, אוסף הוצאות מס נדחה, סך הוצאות המס ברווח והפסד, ואנחנו כל כך שמחים על זה, זה פיסוסי. יופי, אה, אהבתם את זה? סוגיה יפה? כן, סוגיה יפה? No. כן, עבדת את זה. עכשיו, זה בעיקר מעצבן כי זה פיצול, דרך אגב. אני אישית, אם תשאלו אותי... כן, בבקשה, אדוני. No. קצת, בבקשה. No. כן, אני יודע שיש לי גם קיטון בנכס מס נדחה, איפוסו, וגם התחייבות למס נדחה. No. הקיטון בנכס המס הנדחה נבע מכך שיש לנו הפרשים בגין עליית ערך, שלא חויבו במס, והפרשי פחת נוסף. ניצלתי את הטבת המס המגיעה לי, והיא כנגד רכיבים שהם ממש ברווח והפסד, ולכן אני הכרתי בזה כנגד הוצאות מס נדחה. לעומת זאת, הרכיב שמהווה התחייבות למיסים נדחים, נוצר כולו כנגד קרן ההון, ולכן הוא לא נזקף להוצאות מס בהתאם. יפה. עכשיו, אגב, אני אישית לא סובל את הנושא הזה, כי תמיד כשיש לי פיצול של הפרשים, זה הופך להיות drill-down, ואתה צריך לאהוב חשבונאות כדי לאהוב drill-down, בסדר? מי פה אוהב חשבונאות ואוהב drill-down? את האמת, אל תתביישו. drill-down זה אומר שאני לא מסתכל רק על מה ההפרש ומה המשמעות הכוללת, אני חייב להבין מאיפה כל שקל. איפה כל שקל? איפה הוא? איפה השקל שלי? איפה הוא? אני לא אוהב את השקל שלי. אם אתה אוהב את זה, אם זו התפיסה שלך לחיים, אחי, אתה תעוף על זה, אתה תעוף. אני לא סובל את זה, אלוהים שיסלח לי. עכשיו, וזה נקרא בעצם drill down, לקדוח למטה ולראות את ה... מה מרכיב לי את הפסיפס התוצאתי או המאזני הכולל. אבל יש הרבה כאלו מכם שלא מוכנים להודות כעת בקול רם, שהם מתים על הדריל דאון הזה, וזה היה הכוח המניע ששאב אותם לעולם החשבונאי. שוהם, אתה אוהב את דריל דאון? אוקיי. מצוין, אז מצוין. חבר'ה, מי שאוהב דריל דאון, אני כבר אומר לו, לא, לא, זה חשוב, שתדעו, אתם תהיו מאושרים בעבודה. אתם תהיו מאושרים. שלא אוהב דריל דאון. משהו אחר, דבר בנפרד, לא צריך לעשות מוטיבציה. הכל בסדר. אוקיי. אה, עוד אה, סוגיה.

למה עליי אומרים שאני חופר, אחי? ועדכנים לו סבבה, עדכנים לו שפה טובה. בואו נקרא. ההיפוך של הפרשים זמניים הניתנים לניקוי גורם לניקויים. لا! לא! לא! לא, אני תופס את הכיסא חזק, לא. הוא? תתפוס אותי, אחי, אני תופס. איך אמרו לי את זה, אחי? איך אמרו לא, לא, שנייה, אני חייב... לא. זה אני חייב שהמצלמה תהיה עליי, חייב להגיד את זה לכולם. לא, זה משפט רציני, משפט רציני. ההיפוך של הפרשים זמניים הניתנים לניקוי גורם למה? לניקוי. זה <gidil> ما? למה? לא משנה. גורם לניקויים בקביעת ההכנסה החייבת בתקופות עתידיות. אני אנסה להירגע מזה, אחי, אני לא יודע, לא יודע, לא מוצא את עצמי. אולם הטבות כלכליות בצורה של הפחתות בתשלומי המס, רגע, הטבות כלכליות בצורה של הפחתות בתשלומי המס יזרמו לישות רק אם הישות תרוויח הכנסה חייבת בסכומים מספקים שכנגדה יהיה ניתן, בואי נוספת הסימנים, לקזז את הניקויים. לפיכך, ישות מכירה בנכסי מיסים נדחים רק כאשר צפוי שתהיה הכנסה חייבת שכנגדה ניתן יהיה לנצל את ההפרשים הזמניים הניתנים לניקוי, כי הם גורמים לניקויים. עכשיו, יש כאן משפט אחד מאוד פשוט. אם אין לך כנגד מה לקזז כפרה, לא תהיה לך הטבה. נגמר. לא, ההיפוך של הפרשים הניתן לניקוי, די, די. אחרי זה אתם אומרים לי, שי, למה אתה לא קורא איתנו תקנים? למה? לא יכול לקרוא את זה, עיניי דומעות, עיניי אדומות, מהסיבות הלא נכונות, כי מה זה הדבר הזה? חזרת בזמן. טוב, שי, תן דוגמה, תן דוגמה, אני לא יכול לקרוא את הסעיף הזה, מצטער. לינוי רזאל בע"מ היא חברה שהוקמה ב-1 בינואר 2020. החברה רכשה ב-1 בינואר 2020 מבנה המיועד להכנסות שכירות, טקה, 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 בסדר? מודדת את הפריטים בשווי הוגן, רשות המיסים מה אומרת? נע, עלות. ויש לי שווי הוגן של מבנה לתאריך כזה ולתאריך כזה. בסדר? רכיב הקרקע זניח, סתם בשביל שיהיה פחת כיפי. אממ, יש לי הפסדים בשנת הפעילות הראשונה, אוקיי. החברה לא צפתה הכנסה חייבת בעתיד הנראה לעין לתום 2020. כלומר, כשאתה מסתכל קדימה ורואה מה תהיה ההכנסה החייבת וכולי, אתה בא אומרת, כרגע אני לא יודעת אם תהיה לי, אני בחיתולים, אני בפה, אני בשם. וכדי לאשש קצת את התחושה, ב-2021 היא צברה הפסד נוסף חשבונאי בסכום של 300,000. יחד עם זאת, לתום 21, המצב ישתפר עם העריכה שבשנים הבאות רווחיה יהפכו לחיוביים וגבוהים. שיעור המס הוא 23 אחוז, והוא לא צפוי להשתנות. ואני רוצה תוך התאמה אם תכף נראה. אז אני מתחיל מהבייס שלי, בסדר? עזבו כרגע את כל הבלאגן, יש לנו מיליון ומיליון לפי עלות הרכישה בתור התחלה, סבבה? ואז רשות המיסים, נשמע לי מאוד הגיוני, מפחיתה את הפריט, נכון? מוריד חלק יחסי של 1 חלקי 40, מוריד חלק יחסי של 2 חלקי 40, אין פה בעיה, וזאת לעומת ערך הספרים שניזון מהשווי ההוגן לכל מועד דיווח, 850 בהתאמה. כל אימת שהחברה מכירה בהפסד ורשות המיסים לא, רשות המיסים דופקת אותי, וסוג ההפרש הזמני הוא בעיקרון ניתן לניקוי. אבל יש פה איזה קטע, לא יודע אם זה הדבר הזה שדפק אותי, כן, יש פה איזה קטע ואני לא הכרתי בנכס מס נדחה לסוף 2020. למה? בדרך כלל אני אמור להכיר. כי כדי שתקבל הטבת מס בעתיד, צריכה להיות חבות מס בעתיד, a.k.a, הכנסה חייבת. אז זה לא טעות שזה אפס. פשוט עד היום הייתה לנו הנחה מובלעת, הגיונית במידת מה, שמתישהו בעתיד תהיה הכנסה חייבת מספקת. ולמה הנחנו את זה, אחי? כי החשבונאות לא דורשת שתהיה הכנסה דווקא בשנה הקרובה או שנתיים. אם יש צפי, מספיק מהימן, מספיק סביר, שמשכנע, שמניח את הדעת, לגבי זה שבעתיד מתישהו, גם עוד שלוש שנים, תהיה הכנסה חייבת, זה מספיק כדי להכיר בהשפעה בה של נכס המס הנדחה. אז פה לא הכרתי בנכס מס נדחה, לאור היעדר הצפי להכנסה חייבת עתידית, שהיווה את ברירת המחדל, בכל השאלות האחרות שפתרנו, ואילו כאן, ב-2021, יש צפי להכנסה חייבת, מאוד גבוה, ולכן הכרתי בנכס המס הנדחה. עכשיו, מה לגבי דוח התאמה והוצאות מס? אוקיי, אז קודם כל נתחיל מ... זה 2020 היה? כן. ב-2020 אמרו לי שההפסד החשבונאי לפני מס כנתון הוא 400,000. ושיעור המס, 23%. אחוז. למה מיסים שוטפים אפס? אה, כי לא משלמים מס. רשות המיסים לא מחזירה לנו לפתע כסף, כן? היא יכולה לנקות. את הסכום שהיא תיקח מאיתנו, היא לא מחזירה לנו, היא לא מדבר כרגע על מקדמות ביתר ומשחקים אחרים. בעיקרון הייתי אמור להכיר, אם היה צפי להכנסה חייבת אחי, בנכס מס נדחה כנגד הכנסות, חובה נכס מס נדחה זכות הכנסות, ולהגיד, לא מכירים או לא נותנים לי את ההטבה כעת, אבל ייתנו לי בעתיד כי אני צופה שתהיה לי הכנסה. כרגע לתום 2020, לא צופה הכנסה, אין נכס, אין הוצאה, אין, הוצא, אין הכנסת מס, נגמר הסיפור. ומה זה הביאור על המס התיאורטי? לא דיברנו עליו הרבה, אבל בגסות רבה, הביאור על המס התיאורטי זה סוג של הסבר למשקיע למה אני לא רואה מה שאני מצפה לראות. למה הכוונה? בא המשקיע ואומר, תקשיב, אתה הפסדת, נכון? אתה אומר לו, כן. אומר, אוקיי, אם הפסדת, אז יש לך הפסד להעברה, יש לך פה נכס, נכון? למה אתה לא הכרת בהכנסות מס? אז אתה מסביר לו, תראה, אחי, אם הפסדתי, אז באמת, כמו שאתה אומר, לפי שיעור המס, אמורה להיות לי הטבת מס שמגולמת, גם אם זה לא על בסיס מזומן, על בסיס צבירה, בדיווח הכספי. אבל אני מסביר לך שלאור העובדה שאין לי הכנסה חייבת צפויה, לא חייבים להתנסח כמוני, לא יכולתי להכיר בהכנסה הזו, ולכן הכרתי בהכנסה אפס, בסדר? עכשיו, מה קורה בשנה הבאה? הולך להיות כיף. למה? בשנה הבאה היה הפסד נתון, כן, בשאלה של 300,000. שיעור המס היה 23 אחוז. רגע, שי, אז פה אין לך... אין לך מיסים שוטפים? איך? למה לא? ואז אני אומר, אה, אוקיי, אין לך פה בעצם התייחסות לזה. אתה בעצם אומר שרשות המיסים לא ממסה אותך בכלל. אוקיי, אוקיי, אז מה לגבי ההקשר של הכנסות מס נדחה? הכנסות מס נדחה באות ואומרות, רגע, אם יש לי פה נכס מס נדחה, אז אני רוצה לבוא ולייצג את השפעתו, אבל למה 161? כי אני בעצם אומר, מה עשיתי פה? כן, אני בעצם בא ואומר שלא רק ההפסד של השנה, אלא גם ההפסד של השנה הקודמת, שניהם עכשיו יזכו אותי בהטבת מס. איך יכול להיות, שי? יפה. כי עכשיו אתה מכיר בריקאברי לפי, בואו נרשום, 400,000, שחשבת שלא תצליח לקזז, וזה שינוי אומדן, פלוס 300,000, שאתה מאמין שתצליח לקזז, כל זה כפול 23%. עכשיו, הרבה אומרים לי, שי, אבל מה לגבי דוח התאמה? האמת היא, שדוח ההתאמה לא ממש עוזר לי פה, כי מבחינתי, לא משנה מה, בגלל שאני בשאלה פה שיש בה רק הפסדים, המסים השוטפים הם אפס נקודה. ובכל מקרה, כל ההשפעות שתהיינה הן ברמת המס הנדחה. כלומר, כל ההפסדים פה, בין אם הם נובעים מהפסדים שיתהפכו בעתיד, או הם נובעים מהפסדים כלליים שמופיעים בשאלה וכנגדם תוכל לקזז בהמשך כהפסד מועבר, שניהם הולכים ליצור לי את נכס המס הנדחה הזה, ולכן יהיו לי הכנסות מס של 161. אני בעצם אומר, ההפסדים מכל הסוגים, גם הפסדים משנה קודמת, גם הפסדים מועברים, גם הפסדים מהנדל"ן, גם הפסדים אחרים, כולם הולכים מתישהו להתהפך בעתיד, כשתהיה לי הכנסה חייבת וכולי, ולכן על כולם אני עוצר נכס מס נדחה כנגד הכנסה. מבחינת הביאור על המס, בדיוק, שנה או שנים הבאות, זה לא חייב להיות מיד, בסדר? נכון. עכשיו לגבי הביאור על המס התיאורטי, כאן זה יהיה ממש מגניב, כי ההפסד החשבונאי שלי הוא 300,000, ואז המשקיע אומר, תקשיב, אם הפסדת 300, הייתי מצפה שהכנסות המס שלך תהיינה 69,000. אתה אומר לו, כן, כפרה, אבל חוץ מזה, אני בעצם הקמתי מהמתים. את ההפסד משנה קודמת, שחשבתי שאין לו תקומה, ועכשיו אני מכיר בערך החיובי גם בגינו. כך שסך הכל, הכנסות מס תיאורטי, יחד עם שינוי הצפי לניצול ההפסד המועבר שיצר הכנסה נוספת, זה הוביל אותי ל-161. בשורה התחתונה, חבר'ה, שי, אבל איפה זה פוגש אותנו במבחן? זה מעייף כזה, מה שעשית. אומר פשוט. יש מצב שבמבחן, ניתן לכם מלא מלא הפרשים, מלא הפרשים, מלא הפרשים, מלא הפרשים, מלא הפרשים, ואני אבוא ואני אגיד לכם שהחברה צופה, שההכנסה החייבת שלה בסוף השנה או בשנים הבאות, תהיה קצת פחות מכל ההפרשים הזמניים האלה. תמיד תצטרכו לבדוק, גם אם בסוף זה לא יהיה אילוץ אפקטיבי, כי אני אגיד לכם, ההכנסה החייבת צפויה להיות 200 מיליון, וההפרשים הם כולה איזה 80 אלף, אני רוצה שתראו לי בעיקר את הבדיקה. עכשיו, אני בדרך כלל לא נכנס תומץ לעומק שם עם פיצולים, כי ברוב המקרים המעשיים יצפי להכנסה חייבת, גם בהרבה שאלות מועצה זה כך בדרך כלל, אבל כן צריך להראות את החשיבה. אני לא מניח, אם יש לי נתונים מספרים, אוטומטית, שיהיה לי כנגד מה לנצל, אני גם עורך איזושהי בדיקה קטנה. זהו, אנחנו בכך יכולים לעשות איזה קונפטי קטן לצורך סיומת את יא 12. אפשר פה קונפטי בבית? אפשר? בוא נעשה, בוא נעשה. שבא. קונפטי סיום, בסדר? החתונה של שוהם, אוקיי? שוהם, מזלתי להודות. המסיבה של עידו, אוקיי? <laughs> יופי. אז אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן. שיהיה לנו הכי טוב שאפשר, ונתראה בשבוע הבא לנושא מגעיל, נטול בלאגן. אה... איך אתה אוהב מלכר, אחי? אתה אוהב מלכר, אתה אוהב? המגזר השלישי זה הלב שלך. אה...